אנחנו מדברים על המטרה של אבריל, והיא רוצה תכלס to reclaim her homeland, או לפחות מה שמגיע לה. אז ואז שאלתם האם זה אפשרי שהיא תוכל להשתלט על אנדר מאונטן. אז מה אתם יודעים על אנדר מאונטן? יודעים שזו בעצם המורשת שלה, שהיו שם פעם גמדים, אבל אנחנו יודעים שהמקום עצמו הוקם על ידי אליסטר. נכון? המבוך הוקם על ידי... לא, המקום התחיל... לא, לא, המקום את אליסטר השתלט עליו מהגמדים. אז מי, מי, מי יצר אותו? הגמדים. גמדים יצרו את המבוך? האלפים. הגמדים או האלפים? או הגמדי אלפים. האלפים. האלפים נתנו את האדמה למיינינג לגמדים, והם התחילו... אז הגמדים פיתחו את המקום. אז זה שלך. ואז הוא ניטש על ידי האלפים, הגמדים מתו. הרבה הרבה לפני שהייתה ווטרדיפ, היו כמה יישובים קטנים באותו אזור. לפני, זה משהו שהוא סוג של public knowledge, לפני אלף ומשהו, אולי קצת יותר שנים, היו פה אלפים. והם גרו פה, הם הקימו פה עיר, והם הם גילו, אני חושב שהם לא גילו, הם פשוט היו שם, ואחרי שהאלפים הלכו לפרומסט לנד שלהם, הם עזבו, אחרי זה באו הגמדים, שבט מלארקין, שחפר את מכרה הדמנדאין שהיה שם, והם היו שם הרבה זמן, עד שבאמת דראו באו ועיפו אותם. הגמדים די חפרו שם עד שכמעט לא היה שם, לא נשאר שם כלום, אבל באיזשהו שלב היה להם מלחמות עם הדראו, והם נטשו את המקום במקום להילחם עליו. ואחרי זה בא הליסטר, גם לפני אזור הכמה מאות שנים, לא יותר, ודי טבע את המקום לעצמו. ובעוד הייתם בקומה 6 כשמצאתם את, שם מצאתם את, את המקום של הגמדים, אז הם הגיעו לפחות עד לשם, אולי קצת יותר עמוק. הליסטר בא ושינה את המבוך לחלוטין. זה כבר לא היה, זה כבר לא היה מכרה תת-קרקעי נחמד יש עם, עם עיר עליו, זה הפך להיות המבוך האימתני שהוא עכשיו. אז די בטוח שהקומה 6 זה שריד אמיתי למה שנשאר ממלארקין, וסביר להניח שגם כמה הקומות שמעליו לא השתנו הרבה, אבל כל השאר זה... Your guess is as good as mine. Probably not, because... אז כן, אז זאת אומרת, אם, זה, אני חושב שכבר דיברתי על זה עם אלה, אם היא רוצה פשוט להשתלט, להכריז על כל המבוך כשלה עד קומה 6, כנראה עם קצת concessions לווילו כדי לא להצבן את הארטרויד, היא כנראה יכולה לעשות את זה, וכנראה שיהיו הרבה אנשים בווטרדיפ שישמחו אם היא תעשה את זה, אבל זה אומר שצטרך להגן על המקום, לפתוח חזית כלפי מטה, באיזושהי נקודה כדי להגן מהמפלצות שיש שם, ולגייס איזשהו צבא כדי להחזיק את זה. פשוט. ולהתחשב שהמקור של המקורי של המקום כבר חפור אותו החוצה. זהו, יש, עדיין יש אבני חן במקום, זאת אומרת, ראיתם את הזורנים עם מרחכים, אבל זהו כבר רחוק מהאושר הקודם שלו. ובאיזה קומה זה היה הבית של מידנייט? זה היה יותר למטה משש, לא? שבע. אז באופן עקרוני מידנייט לא תהיה נתינה של אבריל, גם אם אתה... לא, אם היא תחליט, שוב, עניין של מה היא תחליט, הלב על מה היא תחליט להשתלט. זהו, כי איך שזה בנוי, זה פחות או יותר קומה אחת, יורד לקומה שתיים, לשלוש, לארבע, לחמש, ואז שש נמצאת איפשהו בצד, ושבע כאן. אז אם היא... היא כנראה יכולה, תודה, היא כנראה יכולה להשתלט על קומה 6, להכריז עליה כמקום שלה ולהגן עליו משני הכיוונים,
ואי אפשר לעקוף אותה עם מי שרוצה, אבל אם היא רוצה להשתלט על אנדר מאונטן, אז היא צריכה קצת יותר, יותר נוכחות מזה. הרבה יותר צבא, והיא צריכה כנראה גם, בעצם היא צריכה גם לנצח את גריי פורס, לא? או שגריי פורס מתכננים לעזוב את המקום. זה החלטה שלה, היא צריכה להגיע להסכם עם העיר, לא נלחם איתו. כן, היא צריכה לדבר... גם הגמדים המקוריים הסכימו עם האלפים שישבו למעלה, שהם ירדו לפה בפעם הראשונה. שיהיה לך עיר לידך. השאלה, אם היא תגיד, אם תבוא לוויר הספר ולסילבר הנד ותגיד להם, אני עכשיו משתלטת על אנדר מאונטן, אני בונה חזית בקומה 7, וזה מעכשיו כל מה שמקומה 1 עד 7 שלי. אז כנראה יגידו לה, סבבה, כל הכבוד, בהצלחה. ואולי יתנו לה קצת תמיכה מוסרית, אולי קצת תמיכה חומרית. כנראה שדורנה נתעצבן מזה, אבל תלוי כמה, זאת אומרת, מי יודע מה יש בכוחו לעשות. יש לכם את העשר מופכים האלה, תקראו אותם ביום. אל תתפור, אבל היא כן צריכה להתחיל לתכנן דרך להגיע לשטח של מסקולפורט. היא רוצה להבטיח מסלול, כי היא לא רוצה להשתמש בפונדק בתור. היא צריכה לכבוש את סקולפורט. לא, זהו, היא לא חייבת לכבוש את סקולפורט, היא כן תצטרך... זאת אומרת, המקום, קומה 6, היא פשוט צריך לסדר אותה, לנקות אותה ולהכנס אותה מחדש, היא בסדר גמור, כי היא במצב טוב חוץ מזה שהרסו את כל הרהיטים. יש שם מקלחות. יש שם אפילו סאונה. כן, אבל סקולפורט כן תהיה בעיה, כי היא תקועה לאנדר מאונטן באמצע הגרון. ערן, עכשיו שמתי, אחרי הרבה התלבטויות שמתי תמונה שמתאימה פה. אהה. לשביקשת? שיר. סקולפורט זה עיר תת-קרקעית, עיר מסחרית תת-קרקעית, די נטושה כרגע בגלל כל מיני דברים שהיא... בגלל שאתה בלגן? כן. לא, היא הייתה די נטושה לפני שאנחנו הגענו. היא הייתה סוג של עיר רפאים, אבל היא סוג... די פשוט להשתלט עליה, כל מה שצריך זה להרוג כמה אלמקים, ואת בעת השליטה החדשה. אוקיי, שיר מוזמנת לגלגל רליג'ן. מעבר להרוג כמה... למה להרוג כמה מתים? הם האנשים, הם היצורים הכי שימושיים שהיו לנו מבחינת גארדס, אלוהים, הם היינו כזה, חבר'ה, ספרו לנו, איפה האנשים המרושעים? כן, ראינו אותם שם וזה, הם היו הכי נחמדים בעולם, למה להרוג אותם? כן, אבל השאלה היא אם יוותרו על המעמד שלהם כשליטים של המקום. אפשר לדבר איתם. אני לא חושב שהם רואים את עצמם כשליטים גם. הם שומרי סדר. הם אמרו שהם השליטים. הם אמרו. אני זוכר נכון, זה מה שהם אמרו ללוסה. תראה שכולם מסתכלים על לוסה במבט מוים שהיא כזה מדברת עם השלד. תראה. אוקיי, שיר יודעת שפליים סקלס הם לא בדיוק ליץ', אבל כן יש להם יכולת להתחדשות מסוימת. להרוג אותם לא יפתור את הבעיה. להרוג אותם בדרך הנכונה יפתור את הבעיה. בסדר, נו, בשביל מה? אתה פשוט שולח את... לא, זה מאוד פשוט. אתה הולך... תקשיב, יש לך למעלה את אחד מריכוזי הפלדינים הגדולים בפירון, אתה אומר להם, תקשיבו, יש לי משימה בשבילכם, אני אביא תרומה גדולה למקדש, אני צריך שתחסלו כמה גולגלות מעופפות על מתות. תשלחו פלוגת פלדינים, קחו את הזהב בתור תרומה, עזרו לי. וזהו! ואלה, הנה רעיון נהדר, אפשר לעשות את זה כוואן שוט שבהם אנחנו מנסים לך. קבוצת פלדים. אנחנו חייבים לשחק קלריקס או כהנים. קלריקס או כהנים, אהבתי. לא קלריקס או פלדים, קלריקס או כהנים. אם אתם רוצים סוג של, אם אתם רוצים הולי וור וואן שוט, אני יכול לארגן משהו. אבל למה סקלפורט הזה בעצם מפריעים לי? כי זה המסלול
יעיל להיכנס לתוך המבוך. זהו, שאם חושבים על זה, זהו, זו דרך להיכנס לתוך המבוך, אבל זו דרך לא קלה, כי היא כוללת תכלס סוג של מעבר תת-קרקעי, תת-מימי. אבל העיר מתחברת לקומה 3, אבל אם אתם זוכרים, קבוצה בהובלתה של אבריל חיסלה את הזנפר. בהובלתה של אפריל? כן. אופס, כן. אני פספסתי את זה. אפריל, האם מצאת עציץ עם ראש בצבע כחול בתור איפשהו? דרך אגב, אם מצאת מלא מלא כדורי מתכת ריקים שבורים לשתיים, אלה היו פצצות השם. חסדות וערת. כמה שטויות עשו. כן, יותר מדי. מה, תקשיב, אני השארתי אותו חץ או שניים. סקולפורט היא עיר בסופו של דבר ממוקמת נכון, מסחרית, ואם את רוצה לבנות ממלכה שיהיה לה יציאה מסחרית לים בלי לעבור דרך המכס של וואטר דיפ, את רוצה את סקולפורט לעצמך. זהו, ש... מקומות אחרים, אז כן. אתם יכולים להיות בטוחים שאלא אם כן בהשתלטות על וואטר דיפ, על סקולפורט, היא תחסום כל גישה מווטרדיפ, אלא אם כן תעשה את זה, אז מתישהו החדשות יגיעו וזה לא יהיה נתון מכס לחלוטין. כן, לא, העניין הוא שלהגיע דרך הפונדק של דורנן בשביל ממלכה גמדית חדשה, זה לא דרך תחבורה הגיונית. כן, תצטרכו למצוא עוד דרך אחרת, כי דורנן כן שולט על הכניסה היחידה. כן, אז כל פורט זה דרך אחרת, וכל מה שהיא צריכה זה לשחזר את הבנייה הגמדית של הצינורות ולהגדיל את זה במסה כדי לעשות מעבר תת-מימי בטוח. היא תצטרך לדבר עם ג'רלקסל להשיג את התוכניות לסקרלט מרפנוס. תראי, בסופו של דבר סקולפורט היא עיר מסחרית, פיראטית אבל מסחרית. אם את רוצה שיהיה לך יציאה לים הפתוח של העולם החיצוני ולכל מיני שבילים שמגיעים לעוד ערים אחרות תת קרקעיות, את צריכה את סקולפורט. ההצעה שלי כלא מידנייט כרגע זה לשלוט על קומה 1 עד 8, אוקיי? אם השגות היא בקומה 4 עם הדרואידית, 5 8 גם תצטרך קצת עבודה כי לא ניקיתם אותה לגמרי. כן, אוקיי. ואז את בעצם מאפשרת מעבר בטוח יחסית לאקדמיה, שאת יכולה לקחת מיסים על השביל הזה. יש לך עיר מסחרית עם יציאה לים הפתוח, עם יציאות לעמוק עמוק לדראו איפשהו שנמצאים שם, את יכולה להפוך לממלכה מסחרית רצינית. אבל את צריכה את כל השטח הזה. אז ההצעה שלי זה מ-1 עד 8 קומפלט, וכולל לכבוש את סקולפורט, אם לנקות את האלמתים שנמצאים שם. ולירלי, יש לך חבורת הרפתקנים שפשוט נתקה חומות. זאת אומרת להם, אתם יכולים רגע לעזור לי קצת? קומה 8, יש לי קצת בעיות, אנחנו... יש לך אנשי דג... יש לך אנשי דג בקומה 3, שחייבים לנו משהו? יש לך כבר נתינים שאת לא יודעת על גיום. יש לך אנשי דג בקומה 3, בקומה 8 או 9 יש לך אנשי צפרדע, ועכשיו אנחנו מביאים עוד אנשי לטאה מקומה 11 לקומה 3 שוב, אז כוח אדם לא חסר לך. אנחנו מביאים אותה ל-4. לקומה 4. כוח אדם לא חסר לך. אוקיי, אבל מה קורה עם האנשים שכבר חיים שם עכשיו, דראו וכאלה שהם לא בשליטתי? די הרגנו את כל מה שהיה בדרך, זה כל מי שנשאר, זה אנשי... הרגנו את הרוב, אם אנחנו לא הרגנו... כן, יש לך איפשהו מסתובב מיינד פלייר שכנראה בלתי נראה, אבל זהו. ודרקון ירוק. לא, הוא מת. הדרקון הירוק לא מת, הדרקון הירוק הוא חבר של הדרואידית. לא, הם הרגו את הענקים. כן, הם רצחו ילדים קטנים שגידלו חדובים בתור חיות מחמד. תקשיבי, אם את רוצה, הדרקון הירוק הוא קריטי למערכת שלך, כי הוא שומר על השער היחיד ששומר
לקומה 6. לא, זהו, שקומה 5 היא בנויה כמו סוג, היא יער. היא סוג של יער בתוך מערה, וזה מאוד פתוח. באמת, שני הפיצ'רים, אוקיי, שלושת הפיצ'רים העיקריים שלו, חוץ מהיער, זה הנהר שעובר מקומה 4 לקומה 7, והמגדל של ווילו, והחומה והמגדל של משמו הדרקון. אבל הוא שומר על הגייט לקומה 6. כן, הוא מבחינתו רואה בזה בתור... כן, יש לו... כן, בחדר שלו יש מירור גייט. עכשיו, אם את רוצה להשתלט על קומה 6 ושיהיה לך מעבר חופשי לקומה 5 ופנימה, את צריכה להתפטר מהדרקון הזה ולקחת את האוצר שלו, כי הוא עדיין שומר על אוצר רציני. עוד פעם חשוב, הסיבה שמצאתם את קומה 6 זה כי... אמבר הולקס חפרו את הדרך לשם. יש חור בקיר היפה והפריסטין של קומה 6. מה עושים לגבי? אני אזכיר לך, ערן, דבר ראשון, נכנסנו דרך השער, אחרי זה יצאנו, ואז נכנסנו דרך החור של האמבר הולקס. עברנו דרך השער, אנחנו רבנו עם זה להבין איפה השער, אז רבנו עם הדרקון איך לעבור. כן. והוא ביקש שנרקוד ריקוד מצחיק, וזה פתע. עכשיו, בשלבים של ההשתלטות או הקמת הממלכה שלך, הדרקון הוא כי, למה? כי הוא גם מפריע לך, וגם הוא כנראה תזרים מזומנים די רציני למה שאת רוצה לעשות. זהו, הוא יכול להיות בעל ברית לא רע, הוא יכול להיות אויב, והוא כנראה ידרוש איזשהו מעשר. כי הוא דרקון. אבל אל תשכחי, זה מדובר בדרקון. ירוק הם לא הכי אמינים. איך אסל אותו? זהו, אבל הוא כן מאוד נחמד. זהו, שלמיטב ידיעתכם, אני גם אחזור על זה לטובת אלה, דרקונים, כל הקרומטיק דרגונס נחשבים איבל, איכשהו. זה כולל את הירוקים. אבל הוא היה מאוד נחמד. כן, ויש לו חרב תקועה בראש, שזה... כן, הוא משהו לא בסדר איתו. כנראה גומרים לו לנזק מוחי. כמעט כמו הביהולדר שלך. היי, אולי אנחנו צריכים לתקוע חרב בראש למידנייט. לא. אתה לא רוצה להצטבח עם דרואיד שאם ישרוד יגיע לרבה 20 כי הדרואידית הזו עושה את המבוך. כן, אבל אם יקרה אותו נזק מוחי, תחשוב על זה. אתה בטוח שאין לה נזק מוחי? אני יודע, בגלל זה אני מנסה לתקן את זה. גרייטר אסטריישן, אולי זה יעזור. שחר, שני שלילים לא בהכרח מביאים לך חיובי, זה תלוי איזה תמולה אתה עושה. כן, לא יודע. אני מבחינתי בדרך כלל אלימות מובילה לפתרון הרצוי. גם שיטה להסתכל על דברים. אין ספק. יופ, בזה אנחנו מתמחים. כן, אנחנו מאוד טובים בשיטה. לא מחליפים סוס מנצח. רגע, אנחנו רוצים רגע לעבור לקומה 2 ו... לא, לעבור בשער. אם סיימנו את הדיון הזה... השאלה היא, תזכיר לי, אין משבע מעבר לחמש או שאני מתבלבל? משבע יש מעבר לחמש, כן. כן, למה שלא נעביר אותה משבע דרך חמש לארבע, עדיין לא הבנתי. כי אפשר להעביר משבע לשתיים. כן, אבל אקסטרה שער זה אקסטרה בלגן ואקסטרה לוגיסטיקה זה להוסיף. אתה בכלל מאובן בתוך החור. למה אנחנו לא מעבירים משתיים לשמונה ואז לחמש ואז ארבע ואז אנחנו פשוט ישר מגיעים לאחד? שחר, תן לי שנייה לקרוא רגע, להבין לאיפה אני צריך ללכת. שחר, אני דיברתי על למזער את מספר החלקים הנעים, לא להגדיל. מישהו צריך לצייר את מפת השערים של אנדר מאונטן, תבדקו עליהם שכבר עשה את זה. אני התחלתי, אבל התייאשת באמצע. אני כאילו רושם זה, אבל אני לא יודע לאיפה ה-way out מוביל אותנו, אז אני לא יודע להגיד לכם. שתיים? אתה שואל או אומר? אני לא יודע. אני רוצה שאנחנו בשלוש, לא בשתיים. אלא איפה אנחנו? הנקודה היא, אוקיי, משבע, אבל אם אנחנו עולים בשבע, אנחנו מגיעים לחמש. נכון? כי חמש זה היער, וחמש זה ארבע, נשאר בנהר פשוט. בשבע יש לנו מיני-האב, במקביל לשש, הוא נוצר במקביל. וואי, השיחה הזאת עושה לי כאב ראש. רגע, בואו נדבר, למה לא לרדת שנייה למטה,
לעלות בנהר עד שאנחנו מגיעים לארבע. כרגע עברתי שלוש מפות, כרגע עברתי שלוש מפות כדי להיזכר מה עשיתם במשחק הקודם. תראה, הנקודה היא שבשבע, אוקיי, איפה שאנחנו נמצאים, אנחנו יכולים להכניס את כולם מ-11. אנחנו מדברים על 30-40 יצורים, נכון? אוקיי, רגע. בסוף המשחק, בסוף הגש הקודם, חזרתם לקומה 11, וחזרתם לחזור לבקר את הטרוגלודיטים, הצלחתם לשכנע אותם שאתם לא רוצים ברעתם, ושאתם יכולים אולי לעזור להם להתחמק מה... לעשות העתקת אוכלוסייה, בוא נקרא לזה לילד בשמו. להתחמק מהדראו? רגע, אז לקחתם שני דראו, שני טרוגלודיטים, איתכם דרך שער לקומה 7, שם טיילתם קצת, מצאתם את החבר'ה של כוח הפלור שהתחילו לשחק עם המוזיקה, ומצאתם, הלכתם לשער אחר בטירה הזאת שיש בה איזה 4 שערים, ועברתם דרכו ומצאתם אתכם בקומה אחרת. מה שאני צריך לזכור זה האם השארתם טרוגלודיטים בטירה או הם פה? לא, הטרוגלודיטים אצל שיר בתוך הפורטבל הול. אה נכון, זרקתם את שיר המובנת פנימה. בפנימה, כן. אנחנו רוצים לבדוק כמה זמן עד שהיא תתחיל לצעוק, תפתחו לי ואז נדע מה אורך הזמן של איבון על ידי השאר. כן, רק אל תשכח ש10 דקות ושני טרוגלודיטים נחנקים. אנחנו פותחים להם להעביר מדי פעם. מדי פעם. אל תשכח, הם קרובי משפחה של הליזרד פולק, אז כנראה הם יכולים... כן, הם יכולים כנראה להחזיק שעה את האוויר, אבל אנחנו לא רוצים לנסות. נכון. אבל כמה זמן אתם יכולים להחזיק את הנשימה? יש 4 שערים, אנחנו יודעים ששער אחד מביא למד מייג', שער שני מביא ל-11, שער שלישי מביא כנראה ל-3. מה השער הרביעי עושה, אני לא זוכר. או לא יודע, אני אולי יודע... אני לא זוכר איפה נמצא השער הרביעי. אוקיי. השער נכנסנו עכשיו. ממה שסימנתם... אוקיי. עלינו מ-11 ויצאנו ל-3. זהו. סימנתם את השער שדרכו נכנסתם שהוא מביא לקומה 11? איפה הוא נמצא? באיזה קומה? הוא בקומה 2. 2 עם שמאל למטה. אוקיי. כן, הוא בקומה 2. והשער שיצאנו ממנו? בקומה 1 אין עוד שער. לא, יש. סימנתם אותו ב-10. שזה המד מייג'. המד מייג'. כן. וזה קומה 3 זה למה שהלכתם, ואתם חושבים שאתם בקומה 3. כן. אז כן, יש 3 שערים. מהקומה השלישית לקומה השלישית, שזה די מבלבל. אין עוד אחד. כן, יש רק 3. רק 3, אוקיי, יפה. הנקודה שהם בערך 40 סממיות, נכון? 40 סממיות? 40 טרוגלודיטים. סדר גודל, כן. אני נעביר אותם מאוד מהר לפה ומפה לקומה 3. כמה טרוגלודיטים? עכשיו עולה שאלה מעניינת, כנראה איזשהו שאלה, תרגול מסיבוכיות. כמה טרוגלודיטים אפשר לדחוס לתוך פורטבול הול שהם עדיין יישארו חיים? לא, אנחנו מעבירים אותם דרך הגייט. כן, אני חושב, צריך להביא אותם דרך הגייט פשוט ולרוץ, דקה הגייט הרי עובד, אז שתרוצו ונקווה שאחד מהם לא יחטוף את הבומבה. כן, זה העניין, אנחנו יכולים לשרוד את זה, הם לא. אז כנראה. זה הקרבה שהם מוכנים לקחת. כמה טרוגלודיטים? כמה טרוגלודיטים יכולים לעבור בשער פתוח אחד בדקה? נראה לי די מהר, כי אם אתה חושב על זה, דקה זה 10 קרובים. תקשיב, אם זה קומבט ראונד, כולם. זהו, אז בשביל להתחס את טיפה יותר בהיגיון, אז זה לא יהיה כולם. אתה מעמיד 15 מצד, כאילו, יש לך את הגייט, ואז אתה מעמיד 15 ו-15, ואז הם נכנסים בזוגות. כן, השאר מספיק רחב כדי להתכנס 2 בו זמנית. אגב, ערן, אנחנו הסכמנו שאנחנו קוראים להם גקווים, כי זה יותר קל, טרוגלוגיטים. פוגים. תקשיב. בדקה אין בעיה שייכנסו גם יותר מ-40 לדעתי. אי אפשר להכניס את כולם בדקה בקומבט ראונד כמו שאי אפשר לבנות תותח מקומנרס. אוקיי, אז מה שנעשה... תגיד לי מה לעשות עם הקומבט. רגע, רגע, חבר'ה, בוא ננסה להיות זה. נכניס סך הכל 10 לתוך הפורטבול הול ואז ייכנסו כל השאר. זה לא הבעיה. הנקודה היא, הבאנו אותם לקומה
אולי שלוש, לא זוכרים את זה באמת שלוש, ואז אנחנו נוריד אותם לקומה ארבע. כן. זה התוכנית. כן. בגדול. בגדול. כן, אוקיי. אני חושב שלא כל כך מפינו את קומה שלוש. למרות שאני עדיין מעדיף להקטיל את כמות השערים, כדי להקטיל את כמות הסיכויים שאנחנו אחד מהם מקבל זאפ. אוקיי, אני כן אגיד את זה שוב פה, בגלל שכנראה זה יהיה מפגש האחרון, נחלתי סמוד כמה 11 היום, זה כנראה מפגש האחרון ב-Roll 20, אז אם אתם רוצים שאני אכין, אני כרגע הכנתי את הטמפה של 12, אם אתם רוצים קומות קודמות שישארו, או אתם רוצים עוד יצורים שאתם רוצים לזמן או לשפשפט, אז תגידו לי כדי שאני יכול להיות מוכן. כן, אני חושב שכנראה הקומה של ווילו והקומה הסודית יהיו רלוונטיים. שלחו את זה בצ'אט אחר כך. סקולפורט והבית של... סקולפורט זה מסובך, סקולפורט זה ארוך. אוקיי, תוכנית, אנחנו עכשיו עברנו... בואו נמשיך, יאללה. עברנו, אנחנו ממשיכים להביא אותם, המטרה כרגע היא פשוטה, אנחנו מעבירים אותם, הם רואים שהכל בסדר, חוזרים, ואז נחשוב שנייה על הלוגיסטיקה. על איך אנחנו מעבירים ארבעים טוגלוגידיטים בשערו גז, זה נשמע כמו שאלה פסיכומטרית. כן, אמרתי, זה שאלה סיבוכיות. לא, אבל תקשיבו, זה מאוד מאוד פשוט. אנחנו שמים מלא מול השער האחרים שעושים רדי אקשן איך שהשער נפתח. ברמה עקרונית, אנחנו אפילו יכולים לעשות את זה בבת אחת אם נשתמש בפורטבול הול בשביל לדחוף כמה איתנו. תקשיב, הדרך הבטוחה שאנחנו נרוץ לפני. בוא נגיע ואז. נדון לזה ברגע שזה יהיה ממש... אין בעיות, נגיע לפורטל, כשנגיע לפורטל נחצה אותו. כשנגיע לפורטל נחצה אותו. אוקיי, בוא נגלה איפה אנחנו, אם זה שלוש או שתיים. זה שלב ראשון, כי זה חשוב לנו לדעת איפה אנחנו... אני אזכיר לכם, אני אזכיר לכם, אתם נכנסתם לחדר שכל הקירות שלו במוטיב של קורי הקביש, אתם נכנסתם דרך השער מראה, שהוא ממוקם על הקיר המזרחי, ויש פה שטיח מאוד יפה, גם בסוג של תבנית קורי הקביש, ומיטה מעץ שחור יפה, עם כזה כיסוי יפה של איזשהו משי שחור. סרט נוט, לחזור לפה, לפרק את המיטה ולהעביר אותה על הבית. רגע, כשעברנו בשער, זה השער ה... לא משנה. אני לא בפוקוס. שהיה בקומה השלישית בבית של מידנייט. אוקיי, אני עדיין לא בפוקוס. כן. אוקיי, נדע. אם אתה רוצה לכתוב פה קומה שבע, אז תעשו את זה. אני לא בפוקוס עדיין. כאילו, לא יודע את כל המפה. פוקוס. לא, לא, אני רואה פלאר. יואל, תתפקס. זה יתאיין עוד מעט. בתקווה כל זה יותר קל שנעבור לפאונדרי. אוקיי. עקרונית, קומה שבע, קומה שבע, יפה. אוקיי. אני רושם את זה בדרוידית, שלא מישהו יגיע לכם בטעות. אני מוחק את זה וכותב בדרוידית קומה שבע. אוקיי. לא, תשאיר את הדרקונית. אתה יודע שזה מופיע, ואנחנו לא רוצים שיגיעו אליי הביתה כי אנשים ידעו. טוב. אוקיי, קח את הדלת. רגע, אבריל, דלת! איפה הדלת הפעם? לא יודע, אני בבלר. אבריל, בואי. דרך אגב, אנחנו עדיין יכולים לתקשר עם שיר? התקשורת הזאת עוברת חלים בין מדהים? לא. טלפתית. טלפתית, עובר כל מי שחק וכל זה. לא, זה בדרך כלל כתוב מיוחד. תבדוק מה כתוב. נאו. רגע, זה כאילו בין ממדים, זה הנקודה? כן, כן, כי היא בפורטבול הול. בפורטבול הול, אז היא לא יכולה. סתם תראיתי בפורטבול הול? כן, זרקו אותך על... מה שאמרנו, בסוף משחק קודם, פתחו את הפורטבול הול, זרקו את שיר המובנת נימה, וזה מין כזה, אני חושב שקצת נפלה על הצד, ואולי אפילו על הראש, אבל רואים ככה את הטורלוניטים, מסגלים על זה, וסגרו את הפורטבול הול. זה בסדר, כל הנזק כבר נגרע, אנחנו לא מבחדים. אילם, אני בא, רואה אותך. היא הזאת שתקשרה איתם, נכון? כן. כן. ראיתי אותך שאתה מאובן, פתחתי את הפורטבול הול לידך, וגלגלתי אותך פנימה. אני זוכר. אני יצאתי לסחוב אותך. טוב. לאב לב. קיירו, למה אנחנו לא יכולים להחזיר את שיר?
אנחנו יכולים להשקיע או freedom of movement או lesser restoration, אבל בוא נראה לאן זה לא קרה. אבל היא רק היא המתקשרת שלנו. יואל, אני מזכיר לך, זה לא יעבוד. סטנד אמרנו ו... היא עקרונית restrained. Freedom of movement פותר restrained, ואם תגלו, יש על שיר על תלוי עליה, oil of sleeperness. זהו, אני, מכיוון שאני שמח עליכם כשחקנים טובים, אני אין לי שום בעיה להגיד לכם את הדברות המכניות שצריך. היא טכנית restrained. אוקיי, אמריל, את פותחת את הדלת, כאילו, כל זה לא חשוב. אני פה, זה שאל, מה לעשות עם שם? רגע, שנייה. חכו רגע. אני מוציא את שיר, זורק אותה לרצפה כאן, לוקח את האויל אוף סליפרנס ו... לא, תן לי אברי לעשות את זה. זה 10 דקות, דרך אגב. תן לה להרים. תן לי אברי לעשות את זה. רגע, אמרנו מידנייט היא תחת פרמננט דארק ויז'ן? א', כן, ב', בצורה הזאת יש הדארק ויז'ן. הפרמננט דארק ויז'ן הוא לווילד שייפ. אז מוזר, שלפתי את הדמות של מידנייט למשחק בפאונדרי והוא לא זיהה את הוויז'ן. אוקיי. לא כתוב את זה בפיצ'ר. אוקיי, אני מוציאה את שיר, מה עכשיו? תמרחי עליה את השבן, כאילו, אבורס כזה, מחפש כזה, הנה, נראה לי זה השבן. תמרחי עליה כדי ש... בינתיים, תמתינו רגע, צריך איזשהו, צריך לפתור גיים פאוס פה. אתם פותחים את הדלת למה שנראה כמו חדר גדול עם אח עצום וכיסאות וקורסאות מסודרות סביבו. החדר עצמו לא נורא גבוה, כזה 20 פיט, ואתם רואים את הארובה נכנסת אל תוך התקרה, ויש פה גם כמה ארונות מעץ שחור ויציאה דרומה ומערבה. טוב, אנחנו היינו פעם במקום הזה? כן, הרגנו את כולם פה. אני פשוט לא מזהה בדיוק את המקום. שיר, אם אתם מתחילים רוח על שיר שאומרת לא פשוט שאבריל תרים אותי, מקסימום מי שיבטל קסם אם צריך. אוקיי, בחדר שבו מידנייט נכנסה עליו יש מה שנראה, יש שולחן גדול, דבר ראשון, סליחה, התקרה פה בגובה של 30 פיט היא שטוחה, יש נברשת גדולה ויפה נתלית מהתקרה, היא נראית כמו הכביש הפוך, ויש מקום לנרות לכל רגל, יש פה שולחן גדול ורחב גם עם קולות תבנית של קורי הכביש, והרגליים שלו גם נראות כמו רגלי הכביש, ויש פה עוד 8 קורסאות נוחות סביבו, ופה יש ארון גם מעץ שחור. בדקנו אותו כבר. לאורך כל הקיר הדרומי יש פרסקו עצום של מה שנראה כמו עיר מאוד יפה. חבר'ה, אבורוס, חכה שנייה. המקום הזה מספיק גדול ל-40 גיקוין, לא? כן, אבל הם רוצים מקום עם נהר וזה... ויכול להיות... שיר אומרת... לשים אוכל. רוצים גם אוכל. זה לא המקום בשבילה. זה אחלה מקום, כאילו... אני לא כזה אוהב את הייצור, אבל אפשר לעצב מחדש. טוב, המקום לזה, זה הנברשת מאוד יצירתי בעיניי. מי איזה חומר המבנה? יותר מדי דראו בשבילי. מה, הניצול של המבנה עם הרגליים, זה מאוד מרשים. מידנייט מנסה לטפס על למעלה לנברשת? לא, היא מסתכלת ומנסה לנחש באיזה חומר זה. נראה כמו מתכת. אני אוהב את איך שזה נראה. זהו, למטה... אני לא תהיה עברית שאני אראה טוב יותר. כשאתם מסתכלים דרומה, אם אבא רוצה להתקדם, יש עוד חדר קטן יותר, גם שטיח מאוד יפה, שולחן עץ שחור גדול ומרשים, מאחוריו כיסא מאוד דומה, ויש לכל הכיוונים שאינם הכניסה מדפי ספרים.
לא שרפנו אותם סתם? למדפים ממזרח ומערב הם ריקים, אבל למדף הדרומי יש 5 ספרים. אוקיי, אני מסתכל עליהם. איזה ספרים זה? אתה לוקח ספר, גלגל קוף 5, למה לא? לא בזה, ניקינו את המקום הזה? אתה שולף משהו שכתוב ב, כתוב באלפית, והכותרת שלו זה זה, The Poison Chalice. זהו, לספר הזה, זאת אומרת, היית מספר שבדרך כלל לספרי קסם יש להם עטיפה יפה ולא כתוב כלום, בדרך כלל איזשהו ספרי מדע, ספרי עיון, יש איזה הרבה כתוב מקדימה וזהו. פה, לא, לא החלפתי פה עדיין, ואנחנו נחליף בפאונדרי. למה לא העברתי אתכם למפה? אני קורא מטומטם. אוקיי. ולספר הזה יש back cover, וכתוב שם, אתה מתחיל לקרוא את זה, זה מין סיפור על תרחים פוליטיים בין שתי משפחות שמנסות להשיג את היד העליונה, ולמטה שאתה, יש תמונה, יש כמה בלרבס של אינטריגה פוליטית טובה יותר משל סלווטורי, ויש הדשוט של הסופר, אז אתם רואים איזושהי אלפית אפלה. יש שער שאנחנו צריכים ספרים בשביל לפתוח אותו, תשמור את זה. טוב, אני מסתכל, אני כזה, אוקיי, טוב, יהיה לי ספר, למה לא? אני מסתכל, בוא נראה מה הספר הבא. יאללה. אברוס, מהצד של הקיר שזזה אחורה והתחבא, שאתה פותח ספרים שתשתמש במייג' הנד. הכל יהיה בסדר. אתה שולף עוד ספר שכתוב באלפית, אתה רואה שהכותרת שלו זה Matrons of the Sunless Depths, וכבר בהתחלה אתה פותח את זה, אתה רואה יש איזשהו איזשהו כזה אבסטרקט של המחקר על ההיסטוריה והחשיבות של המערכת הממשל המטריארכלית של הדראו, ולמטה, ואחרי כל האבסטרקט הזה כתוב למטה בידי ולון ואוברינדר. אתה יכול להטיל סאטל ספל כשאתה לא יכול לזוז? אני לא צריך לא ווקל ולא סומטיק. אבל זה לא פסיון. אני לא צריך שום קומפוננט ללחש. רגע, נניח ואתה ריסטריינד. אבל כתוב על סט... אבל... כן, ועל ריסטריינד, ריסטריינד לא מבטל לך את האקשן. ריסטריינד טכנית לא בהכרח מונע לך שימוש בידיים, פה הוא כן. אז אם אני לא צריך להשתמש בידיים, לא צריך להשתמש בקול ולא צריך להשתמש בפוקוס. מה אני צריך להשתמש כדי להטיל את הלחץ? Subtle Dispel Magic. You know what? Yeah, sure, roll your ability check. רגע, הבנתי שאני יכול לעשות את זה. דיספל מג'יק על עצמי. אני אשתמש בסורסרי פוינט. שוב, תבזבז סורסרי פוינט. אני אתן לך גיידנס. גיידנס! כבר מאוחר מדי, פעם הבאה שעושה זה אתה יכול. אני אחכה עוד כמה שעות לפעם. אצל מי... השיר לא מספרת לכם שהיא מנסה. זהו, אצל מי ה-Bag of Holding? ה-Portable Hole? קיירו. אז נצמיד את שיר לקיירו. לא, לא, שיר נמצאת על הגב של אבריל. אוקיי. אז... בגלל זה רציתי לתת גיידנס, כי מחוץ לפורטבול הול, אני... אבל גיידנס זה טאץ'. אני לא יודע ששיר עושה את זה. זהו, ואחד לא יודע שהיא עושה את זה. וריסטריין בעיקרון אומר, אתה עדיין יכול לעשות דברים, אתה עדיין יכול לנוע, זה פשוט הכל סלאגיש ולא מדויק. ריסטריין אומר כאילו... כן, אבל פה אמרתי, אבל... זה, יש כמה הגדרות שעות לריסטריין. פה אמרת שהיא נעולה בלי יכולת לזוז. אז זה יותר ש... נפלת על ה-Rune of Passage. היא לא... אז בגלל שהיא עושה ריסטריין, היא לא פרלייזד, אתה לא כפו, אבל כל מה שאתה מנסה לעשות זה... ראית איירפליין?
את הסרט? זה ברשימה שלי. את הסרט? I have a drinking problem. אז כזה. לקח לי אותו מן הזמן. נהדר, עוד שני ספרים שהצטרפו לספרים שלי של איך להכין פאי ו-common phrases to orc. תקשיב, הספרים האלה נראים מדהימים, אני לא יודע מה איתך. אין לי סיבה שכתבתי את זה בוויספר. כן, אז זה הגיוני. רן, אני שולף נרתיק קטן, מסתכל על שיר ומסתכל על אברין. אברין, אם את מחזיקה את שיר, ושיר לא יכולה לעזור לנו בשום דבר, אנחנו צריכים טנק. זהו, אבל אוקיי, למרות שניסית לעשות את זה, למרות שאתה עושה סאטל, אף אחד לא יכול לשים לב כשאתה עושה את זה, עדיין אבריל יכולה להרגיש את you're fidgeting, ואולי מי שמסתכל על כיוונך יכול לראות ששיר כזה לבריאות, מיוט, שאתה עושה את זה. אז אני מוציא מנתיק שלי, שולף שלושה פבלס ומזמן שלושה יצורים. שלושה יצורים? איזה יצורים? בוא נראה. קוף 8-1, קוף 8-2. שולף את כל הבאג אוף טריקס? רגע, אני צריך לזכור מה זה אומר. וקוף 8-3. רגע, שנייה, אני אגיד לך מה אתה אומר. 3-1-6. זה, איזה באג אוף טריקס זה? 10. ג'קל, בבון וג'יינט וויזל. וויזל. Oh dear god. אוי, זה שילוב נפלא. אני אשים את הבבון על הג'קל. והג'יינט וויזל בתור צעיף לבבון. אוקיי. אוקיי, I have none of those. אני אשלח לך. שנייה, אני בודק בדברים שלי. זה ג'יינט וויזל, נכון? פשוט יש לי את זה כל כך הרבה זמן, ואף פעם לא השתמשתי בזה, אני אשתמש בזה היום. מה הגודל של ג'יינט וויזל? שנייה, אני אומר לך הכל. תמשיך איתם, אני אתכתב איתם. כן, תגיד לי מה הגדלים שלהם ומה ה-AC ומה ה-8 points. אתה יכול לגוגל. כן, אבל אתה רוצה לשלוף עוד אחד? כן, בוא נשלוף עוד ספר. אתה שולף את הספר הזה והוא ריק. אני בא ומניח אותו על השולחן. ואז נוציא ספר הבא. שמאל ושמאל, אוקיי. שמאל, שמאל ומדיום. הג'יינט וויזל הוא מדיום. גם הספר הזרק, והספר האחרון שאתה שולף, אני מניח שאתה עושה את זה. אתה רואה את הכותרת שלו, זה כתוב בקומן, זה נקרא Demonic Infestations, ואתה רואה Table of Contents מלא בכל מיני דברים כמו an imp kidnapped my baby sister ואיך לסלק דיבוק ודברים כאלו. בשלב הזה קרוב כבר מגיע לך ואומר, מצאת כאן משהו מעניין? תגדיר מעניין, מה מעניין אותך? מעניין אותי, לא יודע, אותי מעניינים רוב הדברים או שקשורים, אתה יודע, למישורים, או שקשורים לחפצים חזקים, לא יודע. מצאתי הרבה ספרים על פוליטיקה, על אהבה, שזה לא נראה לי התחומים. וזה ספר על אנשים שהתינוקות שלהם השתלטו עליהם שדים. תביא לי לראות את זה. אני לוקח ממנו את הספר ובודק. בכיף, קיירו, אין שום בעיה. זה נראה כמו ספר עובדתי או סתם איזה שטויות, סופר פשוט מחליט לכתוב שטויות? גלגל אינבסטיגיישן.
יש שם צד החזק שלי. אני רוצה להניח שמגיע לו גם יתרון כי היה לו אימפ. זה קשור למישורים. יש לי אדוונצ'ס בכל מקרה כי זה קשור למישורים. אני אתן לך את זה. יס! עשר! אל תתם רואים על גלדן פיפול. תמשיכו לזרוק אוריות סתם. כן, הוא יבוא וייתן לוויזרד שלו להבין האם זה שימושי. לא, לא, לא. אני מבין יותר מהוויזרד שלנו בענייני שדים. לא הלך לך כל כך. לא. אתם לא יודעים את זה. יהיה חתיכת חבורה של מטה גיימרים. אני בכלל שיר ליד הנברשת, אני לא שומעת אותך. כן. שיר כזה, שיר מנסה ללחוש בראש רק לבידנייט, אבל היא לא מצליחה כי כולם מחוברים. בידנייט. בידייט, אני צריכה את הלחש הזה שלך. אוקיי, אז חלקם נראים לך מספיק קרובים לאמת, וחלקם פשוט מופכים מהתחת. הבנתי, אבל אין כאן איזשהו רפרוף ראשוני, זה לא נראה שיש שם איזה משהו מעניין או... לא משהו שהוא חדש לך לפחות. טוב, אני אשים את זה בכל מקרה את הספר אצלי, אני אבחן אותו יותר מאוחר אחר כך לא עומד. חוץ מ... איך כמרת קוראים לו? One more city. זה רשום למעלה, דימוניק זה. תסתכל בזה, דימוניק. מצאתי. טוב, אני מוחק את זה מאצלי. אוקיי. אוקיי, יש את כל החיות, כולן כפופות למידנייט. Do whatever. פתח גן חיות? מי נייט עולה לוויזל? כי הוא מדיום והיא שמאל. או שהיה... רגע, הג'קל הוא גם קטן? שמאל, כן. כן, אז אפשר לרכב על הג'יינט וויזל. אוקיי, ואז מסתכלת על הבבור. תראו לכם את כל הארט שראיתם של... של... איך תקוראים לו? של ג'סטר. איך קוראים לו? הוויזל שלה, רק הוא בגודל של כלב. אוקיי. ספרינקל, כן. הוא כמו ספרינקל, רק בגודל של כלב. אוקיי, מי דעת עולה לספרינקל? אז רגע, הגלגול הסופי של הדיספל מג'יק הוא 21. זה היה 22 פעם אחרונה, נכון? זה לא עובר. אני יודע, זה 22. עוד סרסרי פיינט, סרסר, אני אעשה את זה פשוט בצ'אט. אם היה לנו ברד. אם היה לנו ברד, אבל... הוא ישר את זה. לא. הוא ישר את זה, לא. בוא נמשיך. רגע, אני אומר לבבון, ומצביע על קיירו, אתה מקשיב לו, אני אומר לג'קל, אתה מצביע לאברוס. רגע, the creature is friendly to you, acts on your turn, you can use a bonus action to command it. אוקיי, אוקיי, totally under control. אז אתה אומר לבבון לקיירו. אני מסתכל על הבבון ואומר, תגן על קיירו. אוקיי, שמתי גם... תגן על אברוס. רגע, איפה? אנחנו קומה 2 בלבל 11, אנחנו פשוט נסרוק. לבבון יש גם שליטה, לקיירו יש גם שליטה על בבון, וג'קל הלך לאברוס. לא היית צריכה, איך ידעת שזה מה שאני רוצה? ילתה קוף. אני לא מקבלת מתנה. אני מקווה שאין לי שבץ, כי אני מריח משהו מתוגן. אני גם מריח משהו מתוגן, אבל אני מניח שזה לא מהמחשב. יואל, שיר ממשיכה, מידנייט, אני צריכה עוד פעם, תלך, ממשיכה לשאול אותה עוד כמה פעמים. השאלה היא מידנייט מתחילה או לא. מסתכל רגע. כזה, help me out here. אני אקרא לך צ'ק. אברי, אני לא מבינה מה את מתלוננת, לך יש את שיר. תגידו, צודקת. רגע, הקוף ארבע הראשון זה הגיידנס ואז ה-19 זה הגלגול? כן. זה עובד. זכרתי את הסטרסי. וזה היה 8 סורסרי פוינט וארבע התלות. זה שיפור משאבים מוחלט בכלל. כן, פעם קודמת היה 23 עטלות, אני מזכיר לך.
אגב, ערן, אני רק רוצה להזכיר כי קל לשכוח את זה, שגם הטרסם שלי איתי והיא רואה דברים בלתי נראים. אל תדאג, יש לנו מודול של ראייה מיוחדת בפאונדרי, וסימנתי לטרסים שאת כאן see invisible things. קול. השיר מתעורף ירדת ממני? או ש... לא, השיר משחקת עצמו משחקת. זה כזה, it didn't work, I'm still working on it. אגב, יש לי טוקן לטרסם כי אני לא מוצא אותו. אמור להיות לך, ואם לא, אז תן לי רגע, אני אלך לסטארט להביא אותו. אורייט. איפה אתה? נשארת מאחורה. בונק. אני מוסיף את הסמל, את הראש של הגנב לשיר כדי לסמן שהיא מרמה את זה שהיא משותקת. אין לי שליטה על מלי. אין לך שליטה על מלי? ברור של... She's my familiar. אני אתן לי. לאף אחד מאיתנו אין באמת שליטה. יש לי כבר חתול ומכונף ובבון. אני חושב שאני מתחיל לאסוף כאן פוקימונים. הנה. שיר כזה אומרת לכם בראש, אני מזמנת את מלודי לפחות שאני אראה מה קורה. היא צריכה להיות בשליטה עכשיו. אינסייד צ'ק. אל תביא את מלודי, אני אביא את מלודי. אוקיי, אז רול 20 נתקע לי כשגררתי אותה, אז אין לי מושג מה קורה. כן. כאן יש דלתות מסביבי, נכון? רגע, מלודי. הנה. אלו ארונות, כן. ואברוס הוקן אותם, הוא השאיר שני ספרים ריקים על השולחן. אוקיי. מה השארת ספרים ריקים? זה שימושים בדיוקר. אני בוחן את הספרים האלה. האם... אני לא יכול לראות אם יש עליהם איזשהו כתב סתרים כי זה קסום, נכון? אין לי דרך לבחון את זה. איך אתה רוצה לבחון את זה? לא יודע, אתה יודע, משהו כמו אם אתה שם אש כזה מאחורי הדף ואתה מנסה לראות האם יש איזה, אתה יודע, איזשהו כתב סתרים כזה שרואים אותו רק באור שהוא מאיר על הדף. מי צימה? לכן אני שואל, איך אתה מתכוון לברר את זה? אוקיי, אז קודם כל אני מנסה לעשות את ה... קודם כל מלי רואה דברים בלתי נראים, אז אני מנסה רגע מהמבט שלה להסתכל על הדפים לראות האם זה דיו בלתי נראה או משהו כזה. לא, לא הטילו אינביזיביליטי על הדיו. אוקיי, אז אני מנסה עם אור נגיד ולשים את הדפים מול האור, נגיד לשים איזשהו לפיד ואז לראות האם רואים איזה משהו ככה. כלום. אוקיי. אתה רוצה שאני אעשה... אפשרי, למרות שאם כתבו את זה בכתב קסמים, אתה חושב שיראו את זה בדיטקט מג'יק? כי אני לא בטוח אם רואים את זה. דיטקט מג'יק אמור לזהות דרך הכל. אם מישהו יטיל על עצמו אינביזביליטי, אתה תראה אותו עם דיטקט מג'יק? לא, אינביזביליטי זה אחרת, אבל כתב סתרים וכל דבר קסום. שוב, בהנחה, יש מצב שפשוט השתמשו באיזשהו קסם לגרום לזה, שגם אני לא אראה את זה עם דיטקט מג'יק. זה להתחיל לחקור לזה את החיים, אתה רוצה אפשר. תראה, הסיבה שאני מעלה את זה, זה כי אם מישהו טרח להסתיר את זה, אז כנראה שאולי יש שם איזשהו מידע חשוב, בהנחה שזה באמת לא סתם ספרים ריקים. מישהו יודע איך לחזור דרך אשליות? אני אקח גם את שני הספרים הריקים כרגע. אני אוהב איך ששחקנים נטפלים לכל הפרטים הכי קטנים. בטח. It's a fucking chair. It's just a door. There is a reason he's here. What else did the DM describe the chair? שיר כזה אומר, כשחיפשתי לקנות ספר ריק אמרו לי שזה עולה יקר בעיר, אולי עדיף לקחת בכל מקרה. ספר לחשים, כן. לא, לא, ספר לחשים זה 50, ספר רגיל זה 25, ריק. זה באינבנג'ר הגיר. אתה בטוח שאתה קראת זה נכון? כן, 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 כן. ספר ריק. מעולה, מצאנו עכשיו 50 גולד, רן, תודה. וואלה. או לא, או לא. רן הביא לנו עכשיו אוצר. שור, take it, I don't give a fuck. אבל... הוא take it. לא הבנתי שספר זה כל כך יקר, זאת אומרת אני מניח שאין תעשיית הדפסת ספרים כל כך טובה בפירון כנראה. כן, כן.
ספרים זה יקר. כן. אוקיי. דף נייר ושתי סימבר. אני מביא לך את זה עבור אופן. אני אומר, אני מציע שתבחן את זה. יכול להיות שזה כתוב בדיוסטרים, אולי שפילו קסם מסוים שקורא את זה, אני לא יודע איך זה עובד. אוקיי, סבבה. ערן, מה לרשום הספרים? שני ספרים ריקים? אל תגיד לספרים ריקים, אתה אמור להגיד. בוא נמשיך, שחר, ריק. שחר, ספרים ריקים. אתה רוצה להפוך את זה ליומן. יש לך אחד כבר משלך, אבל תהפוך ליומן. תן המחיר. נראה שאתם עומדים מול דלת, אז אם אתם לא נעמדתם כדי לבעוט, אז כן. אברוס פותח את הדלת, ומה שהוא מגלה מאחוריו, זה חדר בגובה של 20 פיט, לפחות ככה אתה מעריך את זה, כי מ-20 פיט והלאה יש פשוט קורי עכביש כל כך סבוכים שאתה לא רואה מעבר לזה, וכבר משם אתם יכולים לראות יש שני לוחמים, אלפים אפלים, עומדים ליד הדלת, וכשאתם פותחים את הדלת ככה שניהם כולם מסתובבים לכיוונכם כאילו that was unexpected, ואחד זה שפה אומר פולשים! קדימה! וגלגלו אצבע. רגע, באיזה בית אתם? שיר פשוט קופצת באגב שאתם. רגע, באיזה בית אתם? שיר. איזה בית? אני שואל איזה בית. כאילו, הם יענו לי? אתה יכול לעשות לשאול, אבל הם כבר שולפים נשקים. אין, כל ה-NPC שלך הם מרדרס הובוס. לא, הם לא. יש שם נטיות התאבדות. יש הבדל. בסדר. שמע, הם מרדרס הובוס של פעם אחת. חד פעמים. אם הם הורגים את ג'ק, אני ממש אכעס. את ג'ק? שיר אומר לכם בראש. כבר שלוש דקות. נקשרתי. שיר אומר לכם בראש, אל תשכחו. הכהנת ביקשה לא להרוג את הילדים שלה, בוא נוודא שהם לא הילדים שלה. הרגנו כבר את הילדים שלה. אני לא הורגתי שום ילד של אף אחד. אולי, נכון. אוקיי, אברוס שיר קיירו מידנייט חסר לי את אבריל. רגע. מה, הם גילו שם? שיר תקועה שלי מבט של אימה בעיניים. הילדים כולה כבר מתו, תמשיכו הלאה. לא, לכולם יש ילדים, היא כזה חושבת בראש, לכולם יש ילדים, רק ילדים של מישהו. לכולם איכשהו נצרו, חוץ ממידנייט, לכולם יש הורים. זה מה ששבר את שיר. דאדי. Oh God, I did murder people with child. האמת שמה שעצוב זה שאם מידנייט תלך מכות עם שיר, אני לא יודע למי אני אעזור. לא, אתה לא צריך לעזור, אתה צריך להקים את דיבור. אוקיי, אבריל גגילה, בסדר. We're in the situation, אחד מהם ימות. אוקיי, fire it up, מידנייט ראשונה. דרך אגב, אם הטוקנים שלהם אמורים להיות מולנו, אני לא רואה אותם או שהם בצבע של הרצפה? הם בצבע של הרצפה. הם די דומים לרצפה. ממש קשה לראות אותם. הם ממש קטנים. אתה יכול לשים להם הלף בר אולי? מעליהם שנראה. אם אתה רוצה הלף בר, בסדר, קח הלף בר. ג'קל. שיהיה לכם? בבקשה, הלף בר. יש, תודה ערן, אנחנו שואלים איפה הם נפצעים. סלח לי, לא ציפיתי לזה. אני לא רואה קצת 2 ו-3, אבל רק 1-2. קיל דם? אילי? אוקיי? קיל דם, תשמיד אותם. האם אני יכול לכוון אייס שאוד, כאילו אייס נייף, בין הדמויות? ולא בטאגט. כן, אתה יכול לעשות נגיד משהו כזה. לא, אני צריך לכוון על אחד מהם. אז מטרה קבועה? כן. טוב, אני מכוון על הכי צפוני. Well, I guess that's the end of diplomacy. זה 5 פיט מסביבו, אוקיי. אז הוא... זה עובר לידו, אבל הוא מגלגל דקסיב. זה כמו, אני מתאר לעצמי שזה כמו העירייה של הצ'נג'סו מסטאר קונטרול, כזה חום, וזה עובר אותו, ואז כזה פח, מאחוריו. זה כזה, you missed me. זה כמו פלק נגד מטוסים. כן. דקסם או, כן, הוא חוטף 6 cold damage. אהו.
והיא צועקת להם כבונוס אקשן סורנדר בקומן קי. זה מה זה ידע אוקיי, אבריל טוב, אני כזה דוחפת את כולם, טוב, אני לא יכולה להזיז אתכם, לא לעבור אוקיי, ואני מוציאה את החרב שלי ו... going to a rage? כן, אני מתבטת אם להדליק אותו, אני כסרג. זהו, going to a rage or going to a flame? A rage is always better because it reduces the damage you get. אבל rage מוגבל לך למנוחה ארוכה וסיכה ואנחנו הולכים לעשות מהם קציצות. אז... יש לי מלא rage. טוב, אז אני נכנס ל-rage. ואני אתקוף את זה שנמצא משבצת אחת מעליי. אולי תניסה עד אחד אחורה. זה בסדר. אני נמצאת עליו? לא. לא, לא, הוא סתם רוצה בשביל הקסם שלו, אבל זה בסדר, הוא יתגבר. רק זה יפגע בגלל. Yeah, that'll do it. זה, אני מניח שזה כמו לא חושב עם לייצר, פשוט ככה ופשוט ככה שני חתיכות חרוכות וצרובות והוא נפל לרצפה. משחק ילדים. כן, זה היה קל מדי. יש לך עוד עתק, לא? כן, היה... טוב, זה דראו, הם סופר חלשים. אוקיי, אז אני עושה גם ממנו קציצה. תקצצי? תקצצי אותו. 15? 15 פוגע, ועם כל הפייר, כן, זה גם יעבוד. לא, אין פייר. אה, זה לא פייר? לא, עשיתי רייג' במקום לדעת. אז זה לא מספיק, הוא עדיין קצת נשאר. נו, אנטגט. אוקיי, נתקע לי רולפלנטי. אוקיי, still standing. אוקיי. רול 20 תקוע היום לגמרי. כן, אני כל כך שמח לעבור לפאונדרי. אבל שים לב, זה כן 13. נזק. כן, אוקיי, אבל עדיין עומד. בונוס אקשן, תמשיך לקצוץ אותם. אה לא, זה היה בונוס הריץ'. אה, זזה. אוקיי. היה לי תנועה. אוקיי, אז הוא יקבל אטק אופורטוניטי. בעצם לא, הוא לא. לא היה אטק. לא, הוא לא מקבל. לא, זה רלוונטי רק בסופרייז. הרן, הריאקשן זה לא רק... לא, לא, רק אחרי התור שלו. רק אחרי התור שלו, הריאקשן. כן, זה לא קשור. זהו, זה... הקרב התחיל, הוא לא היה מוכן אליו. זאת אומרת, הוא לא סופרייז, אבל... הוא לא היה מוכן לשתות כאלה. אחרי זה נדבר על זה. אוקיי, הבחור שכזה יעשה 1, 2, 3 ולכאן. ואז הוא אני חושב שהוא ישים לב שהוא לא רוצה להתקרב אליה, אז הוא ינוע לכאן ויירה באבריל עם ההנד קרוסבור שלו. לא, הוא לא יעשה את זה. כן, הוא כן יעשה את זה. אבריל, זה המגן נגד שלך שנקרא שיר מאחור. כן, זרקת על הרצפה. שיר קפצה ממני ברגע שהתחיל לדבר. לא, היא קפצה על הגב שלך כזה. לא, רגע, לא ממך. היא לא הייתה מבטרת על הטרם, את הרדת אותי. זה 5 פירסינג... כי את פתאום התחלת לדבר? 5 פירסינג, 4 פויזן וגלגלי קונסייב, שדי, שום סיכוי שלא תצליחי. She's a dwarf, יש לה יתרון. גם נכון. זה יתרון. גלגלי פעם נוספת. אוקיי. זה כזה, הוא יורד לך את החץ, הוא כזה נתקע לך כאן, כזה... גאנס, פאקינג דוורפס! ארבע נזק סך הכל, איזה עלוב.
אה נכון, עם הרייג' זה עוד פחות, זה רק... כן. ארבע. אוקיי. זה היה מפגוע? יש לך טמפורי היט פוינט, אל תשכחי מקיירו. כשזה יתחיל לרדת נדבר. רגע, הפחתת נזק של רייג' עובדת גם על הטמפורי? כן, הדבר היחיד שזה לא פועל עליו זה הדיוריישן וויזרד וורד. למה לא? איכשהו כתוב, כי זה כתוב בתור חיים של הווארד עצמו ולא שלך. זה דיון לזמן אחר. כן, אמרתי להם שצריכים להוסיף את זה לדין דיביון. לא משנה, תמשיכו. קיירו. אוקיי, אני שוקל רגע, לבזבז עליהם לחש. נה, זה דראו. אלדריץ' בלאסט. נראה שתי קרניים על הפצוע כאן, וקרן אחת על זה ש... כאן. No line of sight. כן, כן, אני אזוז רגע ל line of sight. אל תשכח שהיא גם קרן. ברגע שהבחור הזה פה רואה אותך מכוון אליו את הלחש שלך, אז הוא צועק לא, לא, תיזהרו, הכבישים! בקומן. אם אני מעיף רגע אחד מבט למעלה, זה לא לוקח לי שום אקשן ולא כלום, נכון? לא. אני מעיף רגע מבט למעלה לראות... קורי הכביש. אוקיי. מעניין. אבל הכביש לא תקף את זה בריל. עדיין. טוב, בסדר, אז כרגע, כי אני לא בטוח בדיוק מי זה הבן אדם הזה או למה הוא צועק בקומן, אז אני רואה שניים עליו ואחד עליו. הראשון כבר מפצלח לו את הצורה. אוקיי. והאחרון היה על ה... כן, השני פוגע בו לא נעים. כן, מעולה, אני עושה את זה. אני הולך לכאן, הולך כאילו לאחרי זה, אני אומר לכם, שמעתם אותו? טוב, אני מניח ששמעתם אותו. ו... האמת אני אפילו לא רוצה לסכן את הבבון, אז בבון עושה כשאני פשוט אגיד לבבון שילך כאן הצידה. אוקיי. בשביל מה? אברוס, אברוס. תנסה לו להרוג כולם בבקשה, אני רוצה לנסות לדבר עם... זהו, זה התור שלי. טוב, בסדר. אפשר? כן. אברוס יבוא לפה, כן, אני לא רואה, איפה הבחור האחרון? רחוק. די, לא, הנה אתה. חמודי. טוב, אני אהיה... מה? אמר, הכבישים בריבוי, כמה הכבישים יש למעלה? אני חושב שבתגובה לזה גם הבחור הזה פה מסתכל עליו מבט מופתע כזה בוגד! זה עוסק באנדרקומן. הבנתי, אוקיי, מובילים לאנדרקומן. טוב, אז אני פשוט אבוא כזה שקט. Toll the dead. Save versus wisdom. טול הים! הצליח. Wise bastards. יפ, wise bastard indeed. טוב, ואברוס... תחיל לרקוד, כזה. אוקיי. אני צריך אותך כאן. ואז אתם שומעים מאחוריכם, אבריל ואברוס, מכזה... והדבר הזה מופיע. אני רוצה שהוא ילך לאפה. ואתה יודע מה? אבריל, אברוס, גלגלו קופסרים.
אבריל ניצחה. הוא נותן ביס אחד וביס שני. 14 לא עובר, אבל 20 כן. אז כמה נזק? קון סייב. ואני אתקן את איך הדבר הזה כתוב. כי אני לא אוהב את איך שזה כתוב. כאילו, זה ביתרון, אל תשכחי. 10 דמג'. כן, אז 6 מ-1 ועוד 7 מהשני. אז 13. אתה עושה את זה ככה? אתה לא מחבר אותם לפני? לא, הם נזקים נפרדים. מעניין. אז 13. ואני אסמן אותו בתור כזה אחד. תור שיר. איזה צוג ברבריה? איבר. אז יש לה רזיסטנס האף. כן, זה לא היה 7, זה היה 3. זה למה אני אומר, זה היה מוזר לי. יש לה כבר רזיסטנס לפויזן בתור דוורף. כן, וחצי בגלל שהיא הצליחה בהצלה, זה אומר שהיא חטפה 3 מהפויזן. או, רייט, נכון. אז 9. אך הכל. 9 נסק. רגע, אבל רייג' לא אומר שזה חוצה את הנזק בחצי, זה לא אומר... כן, אבל רזיסטנס יש רק פעם אחת. כן, אבל רייג' זה לא רזיסטנס. זה לא משנה. רייג' זה רזיסטנס. רייג' זה רזיסטנס, שחר, תקרא את הברבר. שיר רצה לפה ומהר מאוד היא תופסת את היד שלה וכזה... ומורחת על העיניים בצורה יפה ובטילה quick and friends ופשוט צועקת באנדר קומן אלא... אבל יש לנו כבר חבר. בסדר. וצועקת עליהם באנדר קובן. הכהנת ביקשה מאיתנו לא להרוג את הילדים שלה. אתם בטוחים שאתם רוצים לתקוף אותנו? או שאתם לא הילדים שלה וזה בסדר. ואני בכיף אקח פרסוויז'ן או אינטימידיישן. או אם אתה מה שבא לך. תבחר? אני מעדיף את הפרסוויז'ן להגיד את האמת כי היא באמת לא רוצה לפגוע בהם סתם 24, אני אוהב את הלחש פרנץ. והיא פשוט אומרת תנו להם להגיב לפני שאתם חורים. את רואה את זה מהסס לרגע, חושב על זה. כן כן, ושיר כזה אומרת ל... ילדע, תנו להם רגע להגיב לפני בראש כמובן פשוט אוקיי אנטרן. אוקיי, הדראו הזה פה יכול להגיע לכאן? לא, הוא לא. אז הוא ייקח כמה צעדים לכאן ויראה על חבר שלו עם קרוסבור. הדרמה הזה אנחנו מזהים אותו בתור הבחור שהצלנו מהנגות או משהו? לא נראה לך. אוקיי. אוקיי, אז הוא עושה לו 6 פירסינג ואני אתן לו קון סייב. הוא מרגל של גרייפורס. טוויסט ביילד. לא מצליח. אז אתם רואים את הדרמה השני שצעק לכם, זה הצידה שולף את הקיים קוספו שלו, שינק! החס נתקע באמצע השריון של השני וכזה ואתה רואה אותו ככה מאוכזב קצת קורס לרצפה. מישהו יודע מה קורה פה? עדיין הכבישים. אני יודע רק שהבחור ההוא יודע מי הצד המנצח. אני פשוט כזה רגעי, הוא don't wanna die here. די, מוזר לי. ותתקרבו אליי אם אתם לא רוצים לחטוף חצים. כן. ליד אבריל אתם רואים, אתם שומעים עוד איזה כזה, והדבר הזה מופיע. נכון, זה הפייס ספיידר שברחו לנו, כנראה. ברחו לך? לא ברחו לקיימן. והוא נותן ביס באבריל.
מחתי ונותן עוד ביס. גם מחתי. טוב מידנייט. אז אבריל בינתיים. סבבה. What would Abril do? את מי אני אתקוף קודם? בוא נתקוף את מספר אחת. אני מדליקה את החרב ואני תוקפת. אתה עושה את זה כמו קונן כזה? כן, זה עבור את השריון המסכן שלו. 25. אל. ואני תוקפת אותו עוד פעם. 12 זה לא מספיק. אוף, מקווה שתוכל. כן, זה עשה לו כזה... כזה... אני לא עושה רק לסיעת דברים כאלה גדולים. הגודל לא קובע. ויש שניים מהם. תרשי לעצמך לתקן את הערכה הזאת כשליד אבריל שוב כזה הדבר הזה מופיע. זה לא הזמן להיות רקלס. It's not the time to be reckless. It's always time. אם שולי ברברי טוב, כן. וביס ואבריל לא עובר. לא עובר. אוי, מזל שלא עשית רקלס. יואל, רוצה להצטרף? כן, כן, סורי. אני אעזור את זה לפה. או, lots of spiders. They said, beware of spiders. שנייה אחת. The spiders should be aware of us. בוא נחסה לך ואז נאיים עליהם. מה קורה? אין לי שום דבר שיהרוג את כולם במכה אחת. אוי ואבוי. Don't murder all of them in one. יואל, רוצה הצעה למה שמשעשע? אתה אור לעכביש גדול יותר. אני הביגר וואן. סאמן ביגר ספיידר. אוקיי, פייר ספיר. כי, וואי נאט? פליימינג ספיר? פליים. פליים ספיר, סליחה. איפה זה שלו? תמש במונבים ותשים לו טינט אדום. שמתי את הכדור ראש הקטן. אוקיי. אין לי קומנד עליו אבל שיהיה. כן, נתקע לי רול 20. אוקיי, זה אמור לעבוד עכשיו. במה הוא מתנגש? אתה אמור לזרוק אותו על מישהו אחד בהתחלה, לא? על הכביש מספר אחד אני פוגע, אבל אני משאיר אותו שם. אוקיי, רגע, דק סייב. הוא חוטף את זה. ובתור שלהם הם יישרפו, כי הכבישים. כי יש. אש, זה תמיד פתרון נחמד. כן. ביי פייר, בי פייר. בירן, בייבי, בירן! The ring of fire! The ring of fire! טוב, אם ניפגש עם עוד הרבה דראו, יש לי אחלה פתרון. תאבון. My wife made me moose. Cool, cool. זה סיום. אוקיי. נשאר שם תור קיירו אם אני לא טועה. אוקיי, קיירו. קודם, the true power of... קיירו.
right, right, okay. New York, Cairo thing. Sure, why the hell not? אוקיי, אני רואה שאחד הולך לקבל עם ככה נזק בתור שלו. אז זה נראה על שתיים, על הכבש מספר שתיים אני אראה את כל השלוש קרניים. I also made a mess while making a boost. נראה כאילו אתה הולך לזרוק אותו על המסכן. אוקיי, כל קרן מעיפה 10 פיט אחורה, נכון? כן, רגע שחר, אתה הולך לבאוך את הכביש כנראה לכיוון. לא, תראה איזה יופי. אוקיי, סבבה, צודק, יצא יפה. מעולה, אז יאללה Average Blast, 3 פעמים 1, 2, 3. אוקיי, השני והשלישי פגעו. מעיפים אותו אחורה. וסך הכל של 20 force damage. ואתה רואה את הדראו כזה שהוא כבר הכין את הדעה שלו להכין משהו. למה עשית את זה? ו... כמה בבון יכול לזוז? תוסיף בבון לאקסטרה שלך. יש לי... הוא נמצא... יואל שלח את הבבון, יש לו 30 טיפוס, 30 הליכה. אוקיי. That was a nice boost. טוב, כרגע אני רק אקרב אותו כאילו לכאן. ניתן לו להגיע לכאן, שהוא כבר יוכל להתחיל לתקוף אותם במקום הבא. תקוף, תגיד לו, תרים אבן, תזרוק. תגיד לו, חרבן ליד שלך, תזרוק. לא, אבל זה עושה רק נזק מנטלי. But it does splash damage. רגע, חכה רגע, אני אסתכל שנייה על המשמעות שלו, סורי. אני עושה את זה ממש זריז. רצית בונוס אקשן, נכון? הנה, יש לך בונוס אקשן. יש לו פאק. You are your monkey wise. זהו, יש לך, רצית בונוס אקשן, תנתן אותו מגוצ'י. ראיתי היום, ראיתי היום בטוויטר, מישהו כתב Fitbits are today's Tamaguchi. Only the stupid animal you're trying to keep alive and healthy is you. שחר, אם יש לך סלינג, כך תשתמש. זה בלי פרופישנטי כנראה, זה יהיה רק דקסטריטי, אבל זה קוף. אוקיי, יש אבן שהוא מוצא ארץ פה שיוכל פשוט לזרוק? פה? לא. אוקיי, אז לא משנה, אז אני פשוט חוזר לכאן וזה הסוף של התורבי. תור הבא אני כבר אעשה בונוס אקשן שיש פה. אברוס? אם יישאר משהו עד. טוב, אברוס כזה מסתכל טוב. הוא חרב שחורה מופיעה לו ביד, והוא פשוט חותך את מספר אחת. That'll do it. אאוץ', זה כאילו נמוך בנזק. אוקיי. אדם, אתם ימות עוד שנייה מהאש, נכון? בסוף, לא תחילת. אבא יופי, אז אני טוב, אתן עוד מכה. שמונה עשרה, נכון? כן. בונק. אתה נותן לו עוד מכה אחת, עוברת לו דרך הראש, אתה רואה אותו ככה קצת מתעוות וקורס על הרצפה הגוף קודם, ואז הרגליים אתה רואה אותו ככה מהדהד בין המישורים. שיר, כי זה בדיוק היה הכביש המתאים. כן, הכביש הזה לא משחק איתנו, אז שיר. טוב, אז שיר מבינה שיש את הפליימינג ספיר שחוסם תנועה, אז היא הולכת לפה, והיא תצעק בו, ורציתי להשתמש בלחש רמה 5, אבל אין להשתמש ב-4 במקום, כי יש בלחש אחת פחות. אני אשתמש ב-3, בכלל התבלבלתי בבדיק. יש לך 3 על שני פייס ספיידרס, אוקיי. כן, היא עושה קוויקן מיינד וויפ ברמה 3, שזה אומר על מספר 2 ומספר 3. שלחתי את הטקסט, כן בבקשה. אני שולח את הטקסט, כן כמובן, זה
זה קוויקנד, אז זה שתי סורסרי קוין. ו... הייתי רשתי קרניים על מספר 2 ואחד על מספר 3. When you cast its level spell or higher, you can target one additional creature for each slot within 30 feet of each other on a failed save 3d6 psychic damage at 90 feet. Okay, must choose move action or bonus action, only gets one. Okay, זה טריק מעניין לעשות לחברה האלה. היא הולכת לפה האמת? אוקיי, מספר 2 נכשל, שזה גם 8 psychic damage. 1-6-1, זה נראה כל כך יפה, אדום, ירוק, אדום. נסמן אותו. ושני, או 3, גם נכשל. איזה יופי, וזה קרן אחת ראשונה על הבחור שליד הפליימינג ספיר, ושתיים אחרות על הבחור שליד הדראו, כי היא רוצה להשאיר את הקוויש בטווח של הפליימינג ספיר. אז זה על זה של הפליימינג ספיר, וזה על השני, השניים האחרות. השלישי התגלגל? לא נראה לי. רגע, נראה שלושה, אמרת שניים על מספר 3 ו... 1-3, 2-2. הראשון על 3. הראשון הוא על 3, אז יורד לו 14 פורס. התקע בפליימינג ספיר, זה למה המיקום של... כן, זהו, אני תוהה, האם פליימינג ספיר נחשב תופס, נחשב פיזי? כן, זה... You ram it into a creature. כן, אבל... האמת היא... כן. אני אראה לראות מה כתוב עליו. ספיר אוף פייר. You can move the sphere and ram it into other creatures. לא, אני לא חושב שהוא מספיק פיזי, הוא כמו קיר אש, אפשר לעבוד דרך קיר אש. העניין מה שכתוב על הקסם, נראה לי הוא אומר כל מי שחמש פיט ממנה, לא? כאילו הוא לא... הוא לא... כן. מי שכתב אותו, אני לא חושב שחשב שבן אדם באמת יכול, או יצור יכול לעמוד בתוכו. אין בעיה אם הכביש עכשיו יהיה תקוע בתוך הספיר. אבל אני לא יודע. הבאס הזה שעכשיו שירו תוכל להתקרב להכביש, אבל זה בסדר. אני אעשה את התוכנית. סליחה, אלמה. לבריאות. אוקיי, זה היה שיר? כן, שתיים שאני אכלת. אוקיי, ראשון, אחד על מספר 3 והשניים על מספר 2. בדיוק. is dead. אוקיי. והיא כזה מסתכלת על הדראו שלה עם פרצוף מאוכזב אחרי שהוא הרים את הגשת ואומרת לו, תרים חזרה. הוא עדיין ככה מחזיק את הידיים שלו מוכן כנראה להטיל איזשהו לחש, ואז כזה הוא רואה מה הולך פה, never mind. והוא... אני חושב זורק את הקסם החוצה כזה, לא! הוא זז לפה, ומה אמרנו הטווח של הנד קרוסבור? 30-20. אז כן, הוא יזוז לפה, ויירה בכביש. והחתיא אותו. אז הוא יזוז עושה כדי להתחבם אחרי שיר. הוא לא איתנו, מידנייט. אני צריך לגלגל לכדור, לא? לגלגל מה? אם אתה נכנס לו, אם אתה מכניס אותו פה, כן. אם אתה מזיז אותו אל תוך הכביש, כן. אז כן. אנחנו רואים את מידנט כזה עשה כאילו משחק עם כדור, זה... והכדור יש... זה בונוס אקשן? בונק, בונק, בונק. זה פשוט נזק? זה לא צריך לגלגל אפילו? זה לא. 15, אם אתה רוצה. כן, מעניין אותי הסייב של זה. 15, דקס. נכשל. נכשל. על 8 נזק. ומידה תנסה... למשוך אותו אליה. אוקיי. היא תתקרב טיפה. כבר תמשכי אותו לכיוון שיר. פה?
הסורן וויפ פשוט מושך את כל הטווח, נכון? כן, לא, 10 פיט. אוקיי, אז הוא נמשך לכאן ונופל שדוד. גם שדדנו אותו? עדיין לא. 10 פיט, כן. כן, אז בשלב הזה אתם רואים את הדרר הזה כשהוא בא לדרוך את הקשת שוב, אוקיי, ומחזיק אותו למטה. הרסת לי את הטרמפ. מה את מדברת? התחזקתי למשותקת, ואתם תקפתם. שיר, תשאלי אותו איזה קומה אנחנו. איזה קומה אנחנו? בוא נסגור על זה קודם. אתם לא יודעים איזה קומה אתם נמצאים. לא. לא, אתה חושב יצאנו מהדלת הזאת. אוקיי, ברוכים הבאים לבית והמחוז והמעוז של בית ארווינדר. השם שלי הוא סורנוז, אני משרת את זרן פרף. נעים להכיר. נעים להכיר. עדיין לא, הוא לא אמר איזה קומה. איזה קומה אנחנו? בבית של ארווינדר. למה אתה יוצלסנס? הדראו שבי בהם לקחתי את השרשרת הזו, אמרו לנו שהם היו בקומה ה-11. איזה קומה זו? אוקיי, בוא נגיד את זה ככה, אתם מכירים את בית פרנט? פרף, אני מבית פרף, כן, נעים להכיר. אתה מבית פרט! אני אשמח להכיר אתכם ואולי להסיק את שירותכם. 12, זה קומה 12. להעסיק את שירותנו במה? אם אתם לא יודעים, אז הבית שלי, בית פרס, יש לו קצת מחלוקת עם בית ארווינדר. דברים דראויים פשוטים שלא נורא צריכים לעניין אתכם, אבל אם אתם הפתקנים ואולי צריכים קצת עזרה, אולי קצת טובות בהמשך המבוך, אז יהיה מאוד נחמד אם תרצו לעזור לנו. שיר פשוט כזה, שיר כזה בא להתיישב עליו את התה שלה ופתאום נעצרת רגע, רגע, אז ספר לנו על איזה בדיוק טובות אתה מדבר. תן לנו טיפה. מעבר חופשי וגם אולי עזרה ומקום לנוח, אנחנו צריכים במצודה של בית פרס. אנחנו מגדלים שם ירקות, אפשר תוכלו לאסוף אספקה. וכמובן, אם יש איזה משהו כמובן בהתאם למה שתוכל לעשות לטובתנו, אם יש משהו שזרן פרט יכול לעשות בשבילכם. תסביר לי על זרן פרט בבקשה. תן לי את הביבליוגרפיה שלו, אם אפשר. סליחה, טעיתי, זה לא זרן פרט, זה זרן אדראגון. כן. ערן, את כל זה הוא אומר בקומן? הוא אומר בקומן, כן. הוא לא מניח שאתם מספיק אינטליגנטים כדי להבין אלפית או אנדרקומן. מעולה. למרות שלפני רגע דיב צעקתי באנדרקומן, איזה יופי. לא נורא. כן, אולי את מספיק מתקדמת. אבל בואו לא ניכנס לסימן. אולי שניכם מספיק מתקדמים, אבל יש פה גם אדם, ומה שזה לא יהיה, מצביע על מידנט. אני נראה כמו יומן, אז הכל בסדר. תגיד לי, אלה היו חברים שלך? אני אומר ואני מסתכל כאן על הגופות. Oh, heavens no. מי הם היו ולמה? מה קרה כאן? כי הם כן קראו לך בוגד והם כן ניססו כשאמרנו שביקשו מאיתנו לא להרוג את הילדים של הכהנת, אז... מי ביקש מכם לא להרוג את הילדים של הכהנת? זה לא רלוונטי עכשיו. מי הם? זה אולי כן קצת רלוונטי. לא, אתה זה שעלו למוץ פה, אז תסביר בבקשה. אנחנו לא מכירים. שיר, בואי, לא ניכנס לשאר לאיומים. אתה ראית, אני לא אוהבת להרוג. ניסיתי לפתור את זה בבילי, אבל... אתה חשוד. למה? הם תקפו אתכם, אז באתי לעזור לכם. תקווה שתעזרו לי אחר כך. אוקיי. זה מתאים להסברים של מידנייט על הדראו. אוקיי, בסדר. העניין הוא כזה, זה נראה שהם היו איתך בהתחלה, זה נראה שהייתם חברים, אז אם אתם לא היו חברים איתך... חברים זה מילה מאוד גדולה.
הוא מצביע ככה קצת בסלידה לכיוון הגופות. אלו שומרים של בית ארווינדר, אני עם בית פרס. אני נכנסתי לפה כדי להחליש את הכוחות פה, אז סיכוי שתוכלו לעזור לי עם זה? אני רוצה עדיין לדעת איזה קומה אנחנו. כן. מידנייט נראה לי בירושלים יותר ממך. אני לא יודע אם קומה 10 או קומה 12. אני חושב שאנחנו עדיין בקומה 2 או 3, ופשוט השתלטו על אזור. בקומה 10, לדעתי. אוקיי. נכנסנו פשוט לאזור שלה, לזאת של הכהנת. הסבר לי, מה התוואי השטח של הקומה? אוקיי, רגע, אתה מכיר מישהי בשם ניזונה? ניזנה, בוא נתגלגל לו אינטליג'נס. נקבה, דראו. אני עושה מיינר אלוז'ן ומראה לו אותה. לוחמת, לובשת שרשרת כזו. אתה עושה מיינר אלוז'ן ומסתכל, זאת אומרת, הוא מסתכל על השרשרת, כל אחד פה לובש את זה. הוא מסתכל על המיינר אלוז'ן, אולי ראיתי אותה? ראיתי אותה פה באזור. אולי? לא בטוח, יש פה הרבה... רגע, מי שלא בשביל שרשרת הזו, זה חברים שלך או מי שאתה מנסה להפעיל או לא רלוונטי? הוא כבר מתחיל לסתכל עליכם בחשד. תראה, אנחנו חברים של האומה הדראווית, אוקיי? ואנחנו רק מנסים להבין איפה אנחנו כדי שלא נצטרך להרוג עוד טיפשים שחושבים שהם יכולים לעצור. הוא מסתכל על קיירו, האומה הדראווית. אוקיי, זה מראה כמה אתה יודע. מידנה צוחקת בקורגן ברגע. אז... הכוונה שלי הייתה, מן הסתם שאני יודע שיש לכם פלגים בתוך האומה, הכוונה שלי הייתה שאנחנו לא הורגים בלי הבחנה, ויש לנו כאן גם חברים. אם אני צריך לפשט את זה בשבילך. רגע, אל תחשוף את כל... תשמע במחשבה, קיירו, בוא לא נחשוף את כל הקלפים שלנו, בוא נבין איפה אנחנו. קיירו, אל תפש... רגע, עזוב, חפל על הזמן. אוקיי, קודם כל... מידנייט תשתקי קצת, זה יעשה לך טוב. ודבר שני, אני לא אמרתי לו בינתיים שום מידע שחושף מי אנחנו מכירים. זאת לא הפעם הראשונה שהגעתם לפה? זה מאוד תלוי באיזה קומה אנחנו. אוקיי, בוא נסביר. אתה יודע מי זה מוירל? כן, זה שעשה פה צרות, עשה להם צרות. זה שעשה פה צרות. הקומה הזו. תודה רבה. כן? אוקיי. בקומה עשר. יפה, עכשיו שסיימנו את זה, בוא נמכור אותו לכהנת. בסדר? אוקיי, אז תקשיב, יש לנו פה בתוך בור שני טרוגלוזיטים שאנחנו שומרים עליהם. השאלה היא, האם תוכל להיות איתם בזמן שאנחנו מעבירים אותך למקום בטוח לדון בו איתך בלי שתהרגו אחד את השני? אני לא בטוח, טרוגלוזיטים הם פשוט חיות, אני מעדיף שלא להישאר שם, זאת אומרת יכול להיות לכם ללכת? אתה לא רוצה להיות ללכת לדבר איתנו במקום בטוח ושקט שלא יוכלו לעקוב אחר, לדבר, לעשות שום מעקב או תקשורת איתנו. נכון? שם, הוא ככה מצביע לכיוון החדרים שמהם הגעתם. זה בדרך כלל פנוי. יש לך משהו שזה מוגן בקסם? יש לנו קוסם חזק? תגדירי מוגן בקסם. שאי אפשר לשמוע, אי אפשר לדבר, ואי אפשר להשתמש בנחשים כדי לשמוע ולדבר. אני בטח... שום דבר לא יכול לעבור, גם לא נחשים שיש זיהוי ונחשים גבוהים. היא משקרת, אם כל כך שתרצה שאני אגיד דספשן, אני אטיל מתישהו פה. משקרת לכאן. הוא מסתכל עליך, אני לא יודע, זה לא התחום שלי. אז אתה לא יודע, תקשיב לי. את יכולה ללכת מאחורה ולפשוט לדפוק לו מקל לחזק בראש? אני יודע, אני בחרב ביד, אבל קיביתי את האש ליותר ביטחון. רגע, אנחנו פשוט מוכרים אותו, נכון? בלי שימות. אנחנו פשוט מוכרים אותו? כן, כן. אנחנו רוצים אותו חי, פשוט תעממי אותו.
כזה מבט מבואס קצת, מחזירה את החרב, מוציאה איזה מקל שלא יחסל אותו. אני מדבר כמו בגיימרס מאחורה, בא אליו, נו, וכזה איזשהו גלייב, נו, ג'בלין, נו, וכזה פטיש. הנה הגרי. כן, זה לא עובד. פום. מה שאני אמרתי בטלפאטיק וכתבתי את זה, זה היה מידנייט, אם את הולכת לגעת בי ככה עוד פעם בצורה הזאת, הולכת להיות לנו בעיה. אבריל, תגלגלי התקפה. קדימה. האם אנחנו אפשר לומר שהוא מספיק בסך דעת בשיר? לא, לא, כבר נתחיל לחיות בכם. כן, כן. לא אנאום סטרייק עם הפטיש או whatever. למה אני על רייג'? לא, לא, אני לא צריכה להיות על רייג' כאן. כן. קיצור, זה לא פגע בכל מיני. פטיש, תעשי רקלס. לא, אבל עם הפטיש, תעשי רקלס. זה ישבור אותו אם אני אעשה עם הפטיש? לא, לא, לא. אוקיי, אני אגיד מראש, אני אגיד מראש, אי אפשר לעשות קריטית נון-ליטל. פשוט, אבל אם אפשר לוותר על הקריט? לא. When you hit, you decrit, you crit. אני אעבור אותו לאחד נקאפ עם הוא זה. כן. כן. טוב, נראה אותו רגע. סבבה, פור אמר, ברקלס. ברקלס עם הפטיש, קדימה, אפילו... גרגל את השני? אפילו תעשי גרגל מפול מאסטר אפילו. תחזיק אותו בשתי ידיים, או שזה לא הפטיש הזה. או שהוא לא כבד. רוהמר הוא דוידני, לא? אני לא זוכר מה ההגדרה דוידני או כבד בשביל זה. צריך כתוב על זה. רוהמר... לא יודע, כתוב לו גרייט לפני. לא, אוברסטייל, אוברסטייל, יכול להכשיר אותו. זהו, זה גרייט. גרייט וויפן מאסטר אמור לעבוד על גרייט אקס. שניהם גרייטים. לא, לא, זה צריך אבל heavy weapon בשביל זה. הבנתי. לא, אני לא חשוב. אני לא בטוח עכשיו. אני לא בטוח עכשיו. זה אחד, ואז שני. הוא לא heavy. הוורהמר לא heavy. אז יש לעשות. לא נורא. תעשי את ההתקפה השנייה. אחד, שתיים, כי הוא לא התעלם מיארי. שוב. אני מדמיין עצמי את אבריל מגיע מאחוריו ככה מרימה את הפטיש בזהירות כזה אוקיי, שתי מכות קלות מאחורי הראש, צריך להיות בסדר כזה בונג אחד בזהירות וכזה וואט דה, ואז השני לתוך הפרצוף שלו והוא נוחת על הרצפה מחוץ. מינה תגיע, תיתן לו ברי אחד, תלעס מישהי שהוא יחזור ל-1 hit point ואז תרים את הראש, בום, עם הרצפה. גלגל אלון סטרייק. יואל, אתה עוד לא עושה אפס עם הנאום? אני עושה הנאום אפס, כאילו, יש לי מינוס אחד בסטרים. פשוט תני לו בומבה עם מגרוף, או משהו. שנייה. או! כתוב לא שנייה אחד. אז כן, זה כזה... כזה עושה כזה. Exact change. אז אבריל חייב לך בום בראש, חשבל אותה אז כזה, נופל על הרצפה, ואז מין את ממהרת, דוחפת לו, זה וכזה, what the crunk. מחוות! מחוות! בים! אוקיי, אז אולי עכשיו הכהן נסכים לדבר איתנו. רוצים לצאת אותך פעם לא תדבר איתנו. האלה לא יאכלו אותו, נכון? אני מתחיל... מינל בא ואומרת, אנחנו לוקחים אותו... את לוקחת אותו! אני רוצה לבדוק אם יש עליהם זהב או משהו על ה... סימנים מזהים אולי? מה הסימנים מזהים? מזהים, ואני רוצה את אלף את חלק מהשרשרות אולי? לא, אני רוצה כל דבר שהם כאילו לא ידעו אם היה עליהם או לא. אז... זהב, או זה, או כמה חצים מורלים, דברים כאלה. שיר לוקחת למי שהרגע איממנו את כל החצים המורלים. אתם מוצאים מבחינת כולם 14 פיסות זהב? וכמה חצים מורלים? תן לי... כמה זה בתים? תן לי... 4 קוף 6. אני רוצה את הקשת, את האקדח קשת. הם כנראה ידעו שהיה להם אקדח קשת? לא, מזה שאיממנו אותו שגם ככה... זה קר, תפשיט אותו חופשי, הכל זה. נביא לבבון להרים אותו, זה יהיה מצחיק. מק!
ג'ק! גם ראיתי איזשהו קומיקס כזה של מישהו ככה אוסף, כתוב ככה עובד RPG. מישהו ביער אוסף פירות ככה לתוך סל עם יד, ואז הוא מוצא גופה של מישהו לבוש חליפת טרנינג עם סכין בחזה, מסתכל עליו לרגע, ואז בתמונה הבאה רואים מישהו, אותו בן אדם, לבוש בטרנינג עם סכין, אוסף פטריות. אחרי שהקרב הזה נגמר, אני אומר, מידנייט, פעם הבאה, אל תעשי זה עוד פעם. אני לא סובל שמנסים להתייחס אליי בזלזול, במיוחד בפומבי. אתה רואה את מידנייט מנסה להירגע? מה לא ברור שקשה לך להפנים אצל הדראו שזכרים לא מדברים לפני נקבות? בפעם הראשונה, מלא. בפעם השנייה שזה כבר לחמד. בפעם השלישי שאתה מראה טיפשות, תסתום! יואל, תכתוב לי גם להכין את כל המפלצות מה-10 Bag of Tricks? מידנייט, קודם כל... שנייה, מה הבן? תרשום לי בצד להכין את כל המפלצות מה-10 Bag of Tricks. אוקיי, בסדר. מינט, קודם כל אלה היו דראו זכרים ולא דראו נקבות, כלומר שזה לא באמת משנה להם לפחות. זה אצלך מנטלית לא משנה, אצלהם זה מנטלית, זה המבנה החברתי בכמה אלפי שנים האחרונות. הם לא השתנו כי אתה החלטת שאתה לא מסכים איתם. זה לא משנה, מידנייט. זה כן משנה. אתה מסכן אותנו בגלל בורות והעקשנות שלך להימנע מזה שאתה לא מסכים עם הסדרי חברה שלהם. אתה לא מדבר? שיר יכולה לדבר איתם? אני פחות? הגמדה אין סיכוי. האלף אולי, אתה בטוח לא מדבר איתם. אתה מקורך אחרי הבבון אצלהם. תפנים את זה. מידנייט, אם את חושבת שאכפת לי מה המקום שלי אצלם התואר... אכפת לך אם אתה רוצה לשרוד פה. מידנייט, אני חושב שאנחנו יכולים לשרוד טוב מאוד את כמה דראו המסכנים האלה שהרגנו אותם עוד בלי אפילו להעיף מעט טיפה של אבק. היא מסובבת לך את הגב, מסתכלת על המוסק, it's useless. אני מתחיל לאבד את הסבלנות שלי לחתולה הזאת. קיירו, מתישהו בשלב כזה או אחר. בוא נדון בזה בערב. מבין שאתה כועס? אפשר לדון בזה בבקשה בערב שאנחנו במקום בטוח ולא באמצע האזור הזה. אני מבין שזה מעצבן אותך, מקבל את זה, אבל אנחנו צריכים להמשיך והבחור הזה לא יהיה מעולף לנצח. אני יכולה לקשור אותו בינתיים? תנו לי לגלגל מתי הוא מתעורר. אברוס, תהיה בטוח שאנחנו הולכים לעשות שיחה כזאת. אני מחכה לזה, אבל בוא נגיע קודם לרגע. שיר עוברת, שמעתי על איך עושים את זה פעם, אבל לא ניסיתי, אבל אני רוצה לבדוק אם אני יכולה לנחש עוד כמה זמן הוא יתעורר. ואני אבקש לגלגל בליסן, אפילו בחיסרון, סתם לכיף. כן, בחיסרון, זה משהו קשה מאוד לאבחן. אני מפשיט אותו מסכינים, חצים, קשתות, חרבות. לקחתם את הקשתות, חוץ מזה של השורט סורד, הנד קרוסבואו, והוא לובש שריון אור, אם אני זוכר נכון. עוד שעה וחצי לדעתי הוא לובש צ'יין שרט. צ'יין שרט זה שווה. אם את פעם מנסה להפשיט אותו ואז זה נופל עליה וכזה הלפ, הראש כזה מרים. אני עובד את שעה וחצי כי זרקתי מספר לפני שגלגלת. עוד שעה הוא יתעורר בערך. אבל שיר חושבת שעה וחצי ואומרת שעה וחצי. בוא נגרור, אוקיי בסדר, יש לנו זה, בוא נגרור אותם. אבריל, אני סומך על הכוח שלך. חוץ משחק, פשוט תרשום את זה. כן, אני כותב את זה בתוך הבור, שיר לא יכולה להרים כלום. נהדר. אוקיי, למעלה או למטה, אנחנו לא יודעים את הדרך. יש חייבי לשאול, הוא עדיין חי. הוא חסר הכרה? הוא חסר הכרה, זה לא מאוד רלוונטי. בלבלון תסכם. קיירות, אנשים בואו. תגיד, תזכירו לי רגע אחד למה החלטתם להוציא אותו מחוץ להכרה? כי אנחנו רוצים למכור אותו לכהנת הגדולה של האדראו. דרך למעלה נראית כאילו אין שם כלום. כן, זה נראה כמו מסדרון חסור. רגע, אברוס, תזכיר לי מה השם המשפחה שלהם פה? למה אנחנו הולכים למכור?
וואי, אני שונאת, אני יש לי את השם של הבוסית שלהם, אתה רוצה? סבבה, של הכהנת, כן, הכהנת יעזור לי. כן, של הכהנת הראשית. לכם, אני צריך להגיד את זה. אתה מוזמן לכתוב. וולנה, אני ארשום את זה, וולנה. למיטב ידיעתיים אומרים את זה ולובנב. ולובנב? אוקיי. אבל יש... ולובנב? צריך להיות פה... ולובנב משהו. צריך להיות פה pronunciation guy למען האמת. לא, לא כתוב פה. ולובנב. אוקיי. בידנאית, את מבינה יותר ב... בחברה שלהם, בתור מישהו שהסיקו לצעוק שזה אנחנו לפני שפותחים את הדלת ושהם עובדים בשבילהם ואנחנו צריכים לעבור או לפתוח ואז לדבר אחרי שהם יורים חצים? הנה, ולובנה אונדור יור, בסדר, כל עוד אתה והאלף תלכו יחסית קדימה עם הסמלים לא נראה לי שיפתחו עלינו באש כל כך מהר. לדעתי, לראות גמדה פורצת להם את הדלת, ילחיץ אותם. אני פתחתי את הדלת פעם קודמת. לעשות אור על השרשרת שניזנה הביאה כדי שלא יפספסו? אני חושב שזה ירגיז אותם. אז שיר תעשה עליה פרזנטיישן כדי להבריק אותה, שיהיה יותר קל לראות. והיא בקיוטה תחריית, וכנראה בניחה איך... דארק ויז'ן פועל, אז גם תעשה פרזנטיישן כדי לחמם אותה שיהיה יותר קל להפחיד בחושך. אוקיי, טוב, רגע, שנייה, לפני שאנחנו זה, אני רוצה לחקור פה למעלה לראות אם אני רואה משהו סודי למעלה. אוקיי, גלגל אינבסטיגיישן. כן, שחר? אני פשוט מסתכל על הבבון, אני אומר לו, תחזור לחתולה ואני מחזיר לך אותו, והבבון חוזר ונעמד ליד מידנייט. אנחנו רואים את מה שכולכם רבים על איזה בבון הולך לאן. אברוס נכנס עם הג'קל שמלווה אותו למסדרון הזה. אנחנו רואים אותו ככה, המסלמה ככה מסתכלת עליך, אתם רואים ככה את הטן מסתכל עליך למעלה, כאילו הוא מנסה להגיד ללמוז לך, זה קיר, דוד, זה קיר. ואתה ככה ניגש קרוב, מעביר את היד וקצת ממשש, ואז מסתכל עליו, זה קיר. ערן, אני עולה על מטטה ואני רוצה לעלות איזה 10 מטרים כדי שהראש של האלף לא יגרר על הרצפה. אני לא יודעת רק לך להוסיף את המספר 10 או 1. אז אבריל גוררת את הדראו המעולף, אוקיי, מעל הרצפה. מה שאתה רואה פה זה גומחה קטנה, ובתוך הגומחה יש פסל. הוא נראה כמו דראו זכר, די חתיך, לבוש בגלימה מפוארת בתבנית של קורק אביש, והוא ככה מחזיק את האגרופים שלו קפוצים מול הפנים שלו, ואתה רואה מישהו אפילו טרח לחרות דמעות על הפנים שלו. מה הגודל שלו? כן, סוף סוף, מהרגע שראיתי שזה פסל, זה קפץ לי, בגלל זה התלהבתי. שיר, נראה לי שצריכים לחזור אחורה. טוב, אני טלפתית אומרת, שיר, נראה לי מצאתי את הצד השני של הפסל הבחורה. יש, אפשר לעזור להם. רציתי לעשות את זה. איפה? איפה? מה זה? הקיר פתוח או שהקיר קיים? כן, הקיר פתוח. אני כאילו מנופף לפסל, אתה מדבר, אתה לא מדבר, קמן. אתה חבר של הבחורה השנייה ממומם ברמבום בזה, העיר שלכם. מה זה? זרקסין, קמן. זרקסין. אתה דרנל? ברגע שאתה אומר את השם הזה, ופחות או כששיר מתקרב, אתם רואים את הפסל קצת זז כזה, על מפרקים לא בדיוק קיימים, כזה קצת מנסה להתמקד במידנייט, ואומר, אתם מכירים את זירקסיאן? כן, היא שלחה אותנו לפה. היא בסדר, אם ככה. היא מאוד
מתגעגעת אליך. אני מתגעגע אליה, תמסרו לה את אהבתי. אוקיי. אתה רוצה משהו נוסף? מה? חוץ מי? אתה רוצה משהו נוסף חוץ מי למסור לה את אהבתך? לא, רק שתדע שאני חושב עליה ושאני מתגעגע אליה. אתם מאובנים או שאתם משהו אחר? אני לא בדיוק מבין את זה, אני חושב שאנחנו תקועים בפסלים האלו. אתם מתתם או שאתם הייתם חיים? היינו חיים בעבר. כן, אבל מתתם לפני שהפכתם לפסל או ש... אני באמת לא זוכר את התהליך. It's a curse. אני אגלגל ארקנה כדי לנסות להבין? אוקיי. זה משהו שקראתי עליו מתי? רגע. לא, אין לי איזה יופי. It's a pure draw punished. אם אתה משתף את קארו, ינסה לעזור לך לחשוב, אז תקבל advantage. אני אשמח. אוקיי, אז תקבל advantage. Advantage, סרוק אותי. 12. אבל כן, אני צריך לבקש ממין את הגיידנס. יש קסמים שיכולים לעשות את זה, אבל, זאת אומרת, מבחינת לקחת רוח, לתקוע אותה בפסל, זה לא נשמע לך משהו נורא נורא מסובך, אבל זה לא משהו שלמדים בבית ספר. אבל זה משהו... הרגע הגבוהה לא מגיעים מבית ספר. זהו, כנראה שצריך להשקיע בזה קצת זמן מחקר, וכנראה תוכל לעשות משהו דומה, אבל זה לא משהו סטנדרטי. וזה מאוד... זה מאוד in the draw alley of punishment. הם יגידו, נקרא אותם איכשהו. מה? לא. זה שאלה אם אנחנו רוצים. מי עשה לכם את זה ולמה, אתה יודע? לא, אני לא זוכר. אנחנו נעביר את ההודעה, אל תדאג. כן, אתם מוכנים להעביר את ההודעה? אולי... ברגע ששיר אומר את זה, אז... ברגע ששיר אומר את זה, עושים לי כזה... וקצת מושיט לכיוון את היד. Don't touch? למה היה צריך כאן? אנחנו יכולים ללכת אליה ברגל, זה בסדר. אנחנו צריכים ללכת אליה ברגל, אנחנו נחזור. דווקא זה יעזור לנו מאוד להגיע אליה. כי זה ייתן לנו אפשרות לא להופיע מתוך הצד הלא נכון של המקומה. אוקיי, רגע, אתה יכול לשלוח את כולנו אליה? מה? לשלוח יותר מרק אותי אליה, לשלוח גם אותי וגם אותו וגם אותה וגם אותו וגם אותה. אותו, ואני מצביע על הבחור המעולף. לא יודע. כן, גם אותו. ויש שם שני טרוגלודיטים, טוב. יש שם שתי טרוגלודיטים שם. בבקשה, האם אני יודע אם לסר או גריטר רסטוריישן יעבוד על זה? סתם. גלגל ארקנה. גיידנס! מי נקבע ועושה לך? אה, לא. בכוונה, גיידנס. כן, אני לא חושב שקיירו ייתן לו, יותר נכועס עליה עכשיו. ממש כועס. טוב, סודות. אני אמרת, אתה לא לגעת בי. עדיין תקבל גיידנס. God damn you. ארקנה וגיידנס. אתה רואה את הזמן שבינת עומד עם הקצה קצת למטה כזה. אמרת לסר רסטוריישן, נכון? גרייטר או לסר. אמרתי אחד משניהם, אם אחד משניהם יעזור. כי גרייטר אני יודע שהוא עוזר נגד גם פטריפייד. It's not petrified, it's a curse. זה למה שיר שעליי, אם הוא היה חי או מת. שנייה. זה במקרה הטוב, remove curse. למיטב ידיעתך, כן, לסר רסטוריישן יעשה remove paralyze. למרות שזה... זה כנראה משהו יותר גדול מזה, זאת אומרת, they are paralyzed, אבל זה יותר מזה, ו-Great Restoration, לא טועה, באמת עושה... מסיר פטריפיקיישן? הם נעים, אבל שים לב שהם... הוא מסתיר פטריפייט, כן. כן. אז נראה לך שכן. אם זה משהו שלקחו את הסול והדביקו לסטטוס, לפסל, זה קרס. וזה זז, זה יותר דומה לסוג של... זה נראה לך... זה פטריפייד, לפי ההגדרה של פטריפייד קונדישן, a petrified creature is transformed along with any non-magical object it is wearing or carrying into a solid inanimate substance, usually stone.
אז כן, fits the bill. אני אומר לכם בראש, אני חושב שאני יכול לשחרר את זה. השאלה האם לעשות את זה, כי אני לא יודע מה אנחנו הולכים לקבל תמורת זה, או אולי אפילו זה יפגע בנו. זה אתה בוחר, זה כל עוד רצון. זה היכולת שלך, זה היכולת שלך, לא כל דבר שמקבל משהו. הנקודה היא שאנחנו, יש לו יכולת לטלפרט יצורים? אז זה מה שהוא אומר. כרגע בתור פסל, הם אומרים שיש להם, אם נשחרר אותם, אולי לא תהיה להם את היכולת הזאת. זה נקודה למחשבה, אם אנחנו משחררים אותם, יש מצב שהדראו פה לא יהיו מאושרים מזה. כן. קיירו, בכל מקרה, אני סומכת עליך שתעשה את הבחירה הנכונה. ואני בסדר עם מה שיתהיה. זה כזה משפט אלן, לא משנה מה תעשי, הסתבכת. אני כזה מבינה שזה טיפה בעייתי, ואני בסדר עם מה שזה יהיה. רק כל עוד לא תתאכזר אליו. מי נהיה מסתכלת על הפסל? מסתכלת על קיירו? והיא מוציאה סק שהוא מדוד מהגולד פיסס ג'מד דיימונד דאסט. אתה רוצה את שלך עוד שלי? אני חושב שאולי כרגע אני אשאיר אותו בתור פסל, נראה לי שזה יהיה יותר מועיל לנו. אני לא יודע, לא יודע מה יש עליו. אז יאללה לבוא. לפני שני, רגע אחד עברות, אתה אמרת שהוא לא יגרום לנו לריב עם הדראו. אני נותן עוד נקודה להסתכל עליה. תקשיבו, אם זה יגרום לנו לרב עם הדראו, בוא פשוט נלך יחד איתו דרך השער לבית של מידנייט, משם נרד חזרה לקומה אחת. לא, למה שלא נלך לקומה הראשונה ונרד לקומה של הדראו ומשם נלך לחברה שלו? אוקיי, אני אגיד לכם מה. בואו קודם כל נלך לפסל השני, נמסור את אהבתם, מי יודע מה זה יעשה, אולי זה אפילו ישחרר אותם, כי הם ירגישו שהמעצימה שלהם על פני הכדור הזה הוא שלמה, והם יוכלו להמשיך בדרכם. אם לא, נחשוב על מה נעשה, אבל נחשוב על מה נעשה. אתה אומר שזה עוד רפאים, זה יכול לקרות ככה. אוקיי, בוא ננסה. אוקיי, אני בעד. אנחנו... אבל אני רוצה לגעת לך. אבל אני רוצה לגעת לו ביד. אוקיי, אז כולם לתוך הפוטו אבל הול? אבל אני לא רוצה להתחבק עם השתי... אין מה לעשות. קיירו, תפתח פוטו אבל הול? היא מסתכלת לטעות. תוריד אותה לטעות ככה. הגענו? עדיין לא. לא, הם די מדברים בגררו. כן, רק שיר מבינה. עדיין לא הגענו, זה ייקח עוד קצת זמן, יש פה עיכוב בדרך עם הדראו, אנחנו מטפלים בזה. by the way, move! ודוחפת את הדראו פנימה. כן, כזה, אל תהרגו אותו בבקשה, הוא אסיר שלנו. רגע, הוא אסיר, אני שם אותו. כן, צריכי אותו פנימה. כן, אל תהרגו אותו, הוא אסיר שלנו. תורידו אותו למטה בלי להרוג אותו, בבקשה. כן. אני מפול כזה, מת. אתם מורידים את הדראו פנימה, והם, אתם אומרים להם, אל תהרגו אותו, מה אתם, למה? אסיר אומרת, אל תהרגו אותו, הוא אסיר שלנו, אנחנו מטפלים במעבר שלכם. אז ככה, הם תופסים אותו, מורידים את המטה, מסתכלים עליו מבט אחד, ומחזירים לשיר, אבל הוא מבין הגנבים. זה נכון, אבל אנחנו צריכים אותו חי, אחרי זה הוא ימות, אל תדאג. אל תדאגו, מה שאנחנו מתכננים לו, הרבה יותר גרוע ממה שאתם תוכלו לפעם. כן, אבל אותך הם לא מבינים, שהיא אומרת, אני מבטיחה לכם שהוא ימות בסוף. גלגל פרספוישן. מי מתחילה לרדת בזמן הזה? ימות בסוף זה מספיק רחב, זה בסדר. רגע, מי נת הולכת לאן? יורדת גם. לתוך הבור. כן, ערן, אם זה נחשב ככישלון מבחינתך, אני כן אבקש לגלגל את זה בחדש מסורס. לא רוצה להגיד לך. אוקיי, אז אני לא יודע אם אני יכול להשתמש ביכולת או לא, אז סבבה. אתה יכול לגלגל את זה בסוד ואחרי זה להודיע לי אם ירד לי או לא. אוקיי. רגע, אז מי דעת איתם הבור לקחה גם את וויזר? כן, כן. אני ירד עם ג'ק, אוף. גם את ויזל? יואל, הוויזל הוא גם בדיוק. איך יהיה מקום לכולם? יהיה, אל תדע. הוא ויזל, הוא פלקסיבילי, הוא יכול להיכנס למקום. טוב. אם יהיה לך אי פעם חמוס, אתה תראה שהם יכולים להיכנס לכל מקום.
אוקיי. אתה הכניסו את החמוס לבבון ואת ההינה לתוך ה-Bag of Holding? הוא לא יכול להיכנס לתוך הבבון. לתוך ה-Bag of Holding? אני מסתכל על הבבון ואומר, אני ממש מצטער, תעקוב אחרי אבריל, כי קיירו לא אוהב אותך יותר. אוקיי, אני מעביר שליטה לאבריל. הבבון. רציתי חיית נחמד. אני חושב שהם לא נעלמים עד שקורה להם משהו. זה מאוד נפלא, זה מאוד משעשע. כאילו אתה יכול, אם אתה שורד מספיק זמן, כל יום להוציא שלושה שיש לך צבאות מזה. אה, זה מקסים, פשוט ילכו אחרי. כזה, את רואה איך להיות. מרימה את המקל שלה וכזה. לתקוף. יש להם פלוס אפס לתקיפה ושתי היט פוינטס. כן, אבל it's not, it's not the strength, it's the numbers. אוקיי, מה עכשיו עושים בינתיים? אני גם נכנסת. כן, השיר תחכה שהם ייכנסו לפני שהיא תלחץ לו את היד, והיא תגיד, אוקיי, אנחנו מוכנים. רגע, אז כולם נכנסים, כולם נכנסים לפורטבול הול חוץ משיר? כן, ושיר לוקח את התיק מהאברוס כדי לא ללכת לטיול במישור האסטרלי. רגע, ערן, לפני שאתה אומר מה קורה ברגע שהיא לוחצת את היד, תרשה לי, אוקיי? מה זאת אומרת? ברגע שהיא לוחצת את היד, חכה שנייה ותן לי משפט אחד. אוקיי, אז כולם יחסו לפורטבול הול, שיר סוגר אותו, שם את התיק, סקלת על האלף החתיך ופשוט ככה בא ללחוץ את היד, וזה מרגיש כאילו כל העולם נשאב לאחור ומוחלף בחושך, ומה? גלגלו דמויות חדשות. לא, יעל, זה גלגל 4D6 ו-4D6 גלגל 4D6, תגלל עוד 4D6, תגלל עוד 4D6. ואז העולם חוזר למסלולו, ו-you find yourself near the other statue. ורול 20 החליט להתקע, אז זה היה מסע רך. אז ברגע שאילם יחזור לרול 20, הוא הפתח את הפורטבול, ואנחנו נצא. כן, אז כזה שיר הזה פותח את הפורטבול הול, ואתם שומרים אותה, הלכנו בסוף לבקר את החבר שלך, הוא בוסר את הפורט. כן, ואז אתם רואים את האישה, את הדראו, את האישה, עומד לשם כזה, גם ככה מסתכלת עליכם. רגע, מאיפה הגעתם? מהחבר שלך, הוא שיגר אותנו לפה, הוא מוסר את אהבתו. גם בקולות של אבן חורצת אבן, אתם רואים ככה את הגבות שלה עולות קצת? מסרנו את לא, שאלה. גם את אהבתך. ואנחנו נשמח אם תוכלי לעזור לנו עם שיגורים בהמשך, את והוא אם נצטרך, ולהמשיך למסור את ההודעות האלה. שיגורים על מה אתם מדברים? אנחנו לחצנו את היד והוא שיגר אותנו אלייך, כמו שאתם רוצים שתשגרו אותנו אליי. אתם רואים שקשה לה להקל את המידע הזה. זה פשוט, זה goes through one ear and not the other. היא לא זוכרת שהיינו פה. אוקיי. שכחת שדיברנו איתך? לא, אני ביקשתי מכם שתמסרו הודעה לזכר שלי. אז פתאום הופעתם פה. זאת אומרת, הלכתם, סגרתם את הדלת, זה היה מאוד גס רוח. עכשיו אתם פשוט הופעתם פה. את היית גסה, כי את לא רצית לדבר איתנו לפני. בכל מקרה, מסרנו לו את אהבתך והוא רצה לנו שנמסור לך את אהבתו. אתם רואים שבהבעה החמורה שלה קצת ככה, היא קצת נרגעה, קצת הקמטים מתיישרים טיפה ואולי קצת מחייכת בחתום. עקרונית אנחנו יכולים להפגיש ביניהם, נכון? ואז היא פולטת, אוקיי, אולי אתם לא כל כך חיים. תשאל אותה מה הפך אותה, אם היא זוכרת משהו. הוא ניסה לעזור לנו כי שאלנו אותו אם הוא זוכר מה הפך אתכם לאבן ואיך זה קרה והאם הייתם בטיבו חיים כזה קרה, את זוכרת במקרה? אולי את יכולה לעזור לנו? אתה שאלת את השאלה הזאת וככה אתה רואה שהיא קצת ככה מנסה ככה לחשוב על זה ועובר איזה רגע ארוך ואז זה נראה כאילו היא שמה לב אליכם שוב. רגע, מה דיברנו? אוקיי, האם אנחנו משחררים אותה או אנחנו הופכים אותם בשני טלפורטים אידיוטים?
אפשר, כשצא לחזור, אפשר לבקש לנסות להרים אחד מהם ולעבור דרך השער. את יכולה גם להרים? אבריל, את יכולה להרים פסל כזה? למה להרים אותם? כי אז נוכל לשים אותם אחד מול השני באותו חדר, וזהו. בוא ננסה לשחרר אחד מהם. אוקיי, צריך. איך? למה? אחד יהיה חופשי, והשני לא יהיה חופשי. אני חושב את רמוב קורס לפני. אם אחד מהם יהיה חופשי, הוא יוכל אולי למצוא את השני. כן. עקרונית אנחנו יכולים להגיד לה איך להגיע לבן זוג של אפילו. כן, ולהעיר אותו? להעיר אותו, כן. אתה יודעת איך להגיע לבן זוג שלו? כן. אנחנו הולכים לפורטל, פותחים את הפורטל, מגיעים לזה. מה שעשינו עכשיו, דרך הבית של בידה. אבל אם היא לא השתגרה, אם היא הופכת ליצור, היא לא בכלל יכולה לשגר אותנו לשם. נכון. יש לי פתרון. תגידי, בחדר שאהובך נמצא, את יודעת את המרחק והכיוון המדויק שהם נמצאים בו? כי במידה ואנחנו מצליחים לשחרר אותך מהאבן, שנוכל להביא אותך אליו? אני לא יודעת איפה הוא נמצא. כן, בגלל זה לא יכולנו לדעת איפה הוא נמצא. אוקיי, אבל נמצא, אבל... גם מישור אחר. אוקיי, אז... תרצי לדעת... זה לא באמת בעיה, אנחנו צריכים לחזור אליי הביתה, לפתוח את הפורטל לפה, לבן זוג שלה, ולהביא אותה לבן זוג שלה. זה הכל. כן, אז... את שומעת על מה אנחנו מדברים, את מבינה או נתרגם לך? אם אתם מבוקרים את זה לא באלפית או אנדרקומן, אז היא לא מבינה. אוקיי, תקשיבי, אנחנו רוצים לעזור לכם כי אתם חמודים ונחמדים, אז, וכנראה מישהו מהחבר שרוצה להשיג מזה משהו, אז אנחנו חושבים על איך לגרום לכך שנוכל להפגיש בינך לבינו. את רוצה לעזור לנו עם זה? איך? במידה ונצליח להחזיר אתכם מלא אבן, מאבן ללא אבן, ואנחנו יודעים את הדרך לאהובך, נוכל פשוט להעביר אותך לשם? זה יהיה נהדר. או אם נוכל להרים אותך בזמן שאת אבן, אם אנחנו לא נצליח להסיר את זה, נוכל גם לעשות אותו דבר, אבל אנחנו לא יודעים כמה את כבדה בתור אבן. אם זה כיף לך... לא, אמרתי שהיא עשייה מאבן. היא ככה מסתכלת לשיר כזה... קצת מטעת את הראש, והיא אומרת... אני חושבת שמישהו ניסה להרים אותי פעם, אני לא זוכרת מה קרה לו. אני אהבת. אוקיי, יודעים מה, בואו קודם כל נסיים עם המשימה שיש לנו עכשיו עם הגקויים, ואחר כך נעשה את הדבר הזה כאן, שלא נזרוק כמה כדורים באוויר. בטח לא כדורי יש. אז אני מבינה שחיכית הרבה זמן, זה בסדר בכלל איך לחכות עוד בזמן שאנחנו עובדים על איך לעשות את זה? זה נראה כאילו הייתה מושכת בכתפיים שלה ועושה מין כזה, היא מעלה את הכוח ואת האנרגיה, אבל מין כזה... אוקיי, בוא נצא מפה, בוא ננסה לחזור לקומה... איזה קומה ניסינו לחזור? קומה הרביעית. טוב, רגע, יש לנו אסיר, בואו נטפל באסיר. כן, ואז נצטרך לחזור קומות. כן, מידנייט, אני מסכימה איתך. את לא מרושעת כמו שהבחור שבבור אומר, בוא נוציא אותו לפני שהטרוגלודיטים יאכלו אותו. רגע, שכחתי אותו בצד השני. אני מאמין שאנחנו יוצאים, אנחנו גם מוציאים אותו. כן, אנחנו יוצאים איתו. אז מידנייט, אני באמת מצטער את הדרוג הרבה יותר מרושעי ממך. אתה רוצה לעבור משם? זה הדלת שאנחנו לא יודעים איך לעבור. חכו רגע שאתם רצים קדימה. אוקיי, עצור. חוזר אחורה. אוקיי, לאן אתם הולכים? אנחנו מנסים להגיע לכהנת, בוא נעשה את זה פשוט מהר וזהו, כאילו. כן, אתה רוצה, אפשר... הפסלים נשארו פה או הם שחררו אותם יד? לא, נשאר פסל אחד עומד פה. הפסל שלא שבר, שלא ריסקנו ו... בגדול. אבל כן, אלה כנראה כבר לא פה. תעשה עליהם איקס אם אתה יכול, על מה שנראה. לא, לא, זה ממש לא חשוב. אוקיי, לא צריך. אלעב, פשוט תעביר אותנו לכהנת, במקום שנתאר. אוקיי, הדרך הכי ישירה שאתם מכירים עדיין דורשת ממישהו לחתוך את היד. אין בעיה. אוקיי, סבבה, אבריל לא... ג'קל!
אלה עצמת. לא, דקה לא אסבוד את החיתוך מהר. לאן אברוש נעלם פתאום? אלה, בוא נזרוק כל אחד, בוא נזרוק תי שתיים, מה את רוצה להיות? אחד או שתיים? בוא נתיד מטבע בתור מיר. אין לי בעיה לעשות את זה. כן, אבל גם לי אין בעיה. אז בוא נתיד מטבע. לי עוד יותר אין בעיה. מידן מסתכלת עליך, מסתכלת על שכם וכזה. ששיר תעשה את זה. למה? ככה. אז בוא נתיד מטבע, נראה מה המזר רוצה. אוקיי, בסדר. טוב, תתיד לי שיר. אז אני עץ, את פעלי. עץ זה אחד, פעלי זה שתיים. אני אשתיים. אוקיי. אוף, הפסדתי. פעם היחידה. פעם היחידה. אלה מגלגל שתיים. רגע. אני מזכיר שאת צריכה להיפטר מהטמפורלי. נראה, הם כבר ירדו לה בקרב לדעתי. לא לגמרי. אה, לא לגמרי? שמעת כבר. כמה נשאר לך? היו לי 20, עכשיו יש לי 11. היו לך 20? איך היה לך 20? איך היה לך 20 באמת? זה לא מצטבר, את יודעת. לא היה 20, היה 9. קיבלתי 20 בבת אחת ואז היה את ה-9, אבל לא החלפתי. לא, ה-20 היה לפני כמה ימים. קיבלת 20 בבת אחת. זה החזיק שעה. ותראו לו, ה-20 היה לך מארמור אגתיס בטבעת שהשתמשת ונגמר. אז זה היה ה-9. אז זה התאפס. אוקיי, אז פתחנו, נחתכנו, הגענו, שכנו הלאה. אוקיי, אז מי שצריך שיקח 4 פירסינג דאמג' אתם הולכים לכם הולכים לכם פה דרך המסדרונות. קיירון נזהר לא להסתכל תוך החור השחור. דרך זה פה שדורש לכם לחתוך את היד למטה ל מרפסת המוזרה ו... אוי, אנחנו נמצאים פה פעמיים. מדרגות למטה. אנחנו נמצאים עדיין ביציאה מהמקום הזה, דרך אגב. אופס. זה רלוונטי למשהו. אופסי. אוקיי. אברוס ושיר, סוסו קדימה. אוקיי, קדימה, בוא, אברוס. אבריל נכנסת לתחום שכבר מתחיל להסריח. אתם, אני חושב שאתם יודעים שהדברים האלו מצחינים. אני אגלגל על הסטנד שלהם. מי שעובר ליד טרוגלודית משתנק לרגע. הרגע היינו תקועים איתם בתוך בור. לא ג'ק, תקרא בקיר, לא ג'ק, לא אכפת לי. שיר כזה שרואה את הריח בטילה פרזנטיישן על הריח עצמו שבא להיכנס לאף שלו במשיכה. לא. אברוס, כתבת של מי הוא אמר שהוא משרת? תשאירו להם לשחק איתם. הוא אמר שהוא משרת את פרט, לא? כן. או שזה פרט, אני לא בטוחה. הוא משרת את בית פרט. כן, בכל מקרה, אל תשכחו ללכת צמוד לקיר. שלום. כן, אז אתם רואים את המייג' ככה עומדים סוג של דום רגוע, מסתכלים עליכם כזה. We don't like you, but you have permission. איפה ג'ק? שרת אותו למעלה. לא יודע איפה שרת אותו. לא, יש פה יותר... לא, זה וויסן? לא, משהו נעלם לי. כן, הוא נעלם. אוקיי, תסמן פשוט את כל מפה בגרב חוץ מעל הדמות שלך ותמצא אותו. אני חושב שהוא באמת נעלם, אני לא יודע למה. אוי, רגע, שכחתי את מידנייט. שכחתי את מידנייט מאחור, בוא נמשוך אותה. את מידנייט, את מלודי. רגע, היה לך בבון, אבל הוא הלך לאיבוד איפה שם. מלודי שכחתי אותה פה. הוא בתיק כבר. טעות. לא רואים, כאילו, אתה לא רואה את דרכם, כאילו אתה... לא, מה שאתה עושה זה אתה מסמן את כל המסך
על הדמות שלך, אתה עושה טיילי למפה, מסמן את הכל עם העכבר, ואז זה מקפיץ לך את הביקום של בעל. או לעשות מה שאני אעשה, אני רוכב על הוויזל שלי. כן, איך מלודי הגיע יותר גבוה? מצאתי את הבבון. Something happened to the jackal. והנה מלודי. איפה הג'קל? נעלם. הוא נעלם. הוא נתקע בקיר והתנדף. אני מגיע לאברוס, אל תדאג, מחר אני אביא לך חדש. אבל אני רוצה את צ'ק. זה כמו בלון, מחר אני אביא לך חדש. היי, אפסים, מה קורה, איך עולה? אברוס, תרגע. אני לא אומר את זה. שיר מתקדם את כיתה מכובדת. תביא את ה... לא, לא, הוא על הגמדה. ושיר פה פונה אליה באנדר קומן. גברתי הכהנת, אני מצטערת להפריע, אבל מצאנו משהו שאולי יעניין אותך. אוקיי, אני מקשיבה. מה היית נותנת בשביל סוכן של בית אויב שבא לחבל באמצעים שלך ובעקבותו גם מתו לך שלושה פייס ספיידר ושלושה סחרים? מה אתם רוצים? מה אנחנו רוצים? איך לשאול לא אין לנו שום צורך. מעבר חופשי של להקת טרול... איך קוראים לך? כן. אני רואה... יש לי מושבת טרוגלודיטים ש... שלקחתי לי ואני רוצה להעביר אותם דרך הדומיין שלכם למעלה. אתה רואה שהיא קצת נשענת קדימה בכיסא שלה וככה נכנסת לנוחה קצת מאיימת. אתם לקחתם מה... מהבקר שלנו? לא. שבט אחר לחלוטין. לא, זה שבט לא שקשור אליכם. הם צריכים להיות בקומה הרביעית. איפה מצאתם אותם? פשוט לא אצלכם. יותר קרוב, זה היה קרוב לבית, לבית שאתם נלחמים בו עכשיו? הם ברחו מהבית השני. זה היה קרוב לבית שאתם נלחמים בו עכשיו, זה היה לידם והיה שם אנשים שלהם מדי קרוב. תראו לי, תראו לי מה יש לכם. חצי נכון. אוקיי, אבריל, תני לי אותו בבקשה. הוא עדיין חי, הוא רק חסר הכרה, כי הבנו שאולי תרצי לעשות איתו דברים או לשחק כמו שמידנייט עושה. כן, כזה שטום טום טום טום, זורקים אותו לשטיח שם. איפה את רוצה שנשים אותו? כי לי זה כבד מדי. היא מתה את הראש שלה לכיוון ימין, לזאת שעומדת לימינה, ופשוט ככה מסמנת עליה, והיא פשוט באה לפה ותופסת לו ברגל וגוררת אותו חזרה. אני מביא לה ברי, אם את רוצה להעיר אותו בקלות ובזול, קחי אחד, תחפי לו את זה בפה. היא מסתכלת עליך בזלזול וכזה, ואם רוצה להעיר אותו, אני אתן לו ביטה הביצים. הוא רצה לזכור אותנו, אבל כבר עשינו הסכם איתך מקודם, אז... אז היא יורדת מהכיסא שלה ונעמדת מעל הבחור הזה, מסתכלת עליו, תופסת את הטיליון של הבית שלה ותולשת את זה ממנו, ואז עם המגפיים היפות שלה פשוט ככה נותנת בו ביטה בצלעות. וככה מסתכל שמאלה, זרס, יקירתי, קחי אותו, תראי מה הוא יכול להגיד לנו. ואתם רואים את השנייה באה לפה, פשוט פיירמן כאן ככה מרימה אותו ולוקח אותו לשם. יש איזה חיוך ממזרי של מידנייט? של ייצור שנהנה לשחק עם האוכל שלו? מזה ייצור אחר שנהנה לשחק עם האוכל שלו? בינתיים אני אגיד לנתינים שלי לא להפריע לכם, אבל נראה כמה הוא יודע, כמה הוא שווה, ואולי נשנה את דעתי.
אז בינתיים, אין, יש אפשר להעביר את הפורמטיב שלנו או אין? אתה סמכו. אתם רואים את הככה, היא חושבת על זה רגע, ואז אישהו ככה נשענת ימינה ולוחשת משהו לזאת שעומדת ממינה, והיא מתחילה ללכת לכיוון היציאה. כן, אתם יכולים להעביר פה את הטרוגלודיטים שלכם, רק תעשו את זה לא דרך הבית שלי. אוקיי, תודה רבה. ביי. ביי. גוד דיי. טוב, בוא נלך. גוד דיי. בוא נלך, לא מפריע לה, קדימה, קדימה, בוא נלך. אוקיי. טוב, נחמד. גוד דיי. מכרנו מישהו היום? כן, אז כשאתם יוצאים החוצה אתם רואים שהיא נעמדת במרחק סביר מהקבוצה הטרוגלודיטית הזאת וצועקת להם כמה דברים בטרוגלודיטית. הם פשוט לא רוצים שהם יתערבבו בטעות. כן. מה, שהיא מבינה מזה משהו? גלגל פרספשן. פרספשן. טוב, בוא נתאסף, גם ככה אנחנו קופצים עכשיו ל-11, אז כן, בואו רגע נעביר מהר, בואו נעביר רגע את זה מהר. כן, אנחנו צריכים משחררים אותם מהפורט. זה נשמע, להביא את האלה לקומה 4, קודם כל להביא לקומה 4, ואז להראות להם לראות, ואז להמשיך להעביר את האחרים. אז בואו נלך מפה לגייט שמביא אותנו לקומה ראשונה, כי יש אחד גייט פה, נכון? את הדרך הזאת אנחנו יודעים לעשות, נכון? כן. יפה, אז אפשר לקפוץ... זה בטוחה. או עקרונית לעשות את זה? כן. במקום? יפה. אז בואו נלך שאנחנו בקומה רביעית. אז זה נשמע לשיר כאילו היא נובחת עליהם שיש הוראות חדשות והם מוצבים מחדש. אוקיי, אז... הלכתם לקומה 1, ירדתם את כל הדרך הקשה לקומה 4, למרות שזה כבר יותר מנוקה ובטוח, ואתם פורקים אותם במנהרות שם מדרום. כן. וחוזרים. אחרי שהם מסכימים, תחזור להם. כמה זמן טנגס מחזיק? כמה זמן, מה? שעה. זה אמור להיגמר לפני שנגיע לשם. כן, אז... נצטטתי לעוד אחד? אז אתם רוצים לעוד אחד? כן, אנחנו רוצים לתקשר איתו. אוקיי. אז אתם מגיעים לקומה 4, פורסים את הפורטבול הול לאיזשהו קיר, ודי מראים ככה, טאדה. ודרך אגב, המקום הזה עדיין מצחין מטרוגלודיטים. זהו, וכמו שאתם ככה נכנסים פנימה, ואפשר ממש לטעום את האווירה הדוחה שם. כל מי שרגיש לזה הולך ככה או עם איזה בנדנה או משהו, והם יוצאים, תופסים החוצה, יוצאים כזה, מסתכלים מסביב, דברים ככה feels like home, והם פונים אל שיר, שיר טילה או טנגס אני מניח. אוקיי, אז הם שואלים אותך, מתי הגיעו האחרים? הם ברגע שהם נרגילים להם כן, אתם זה שצריכים לומר להם שזה בסדר. אז הם מתפזרים רגע, לוקח להם איזה רבע שעה לעשות סיבוב קצר במערות והם חוזרים, כן, טוב. אוקיי, בואו, חוזרים. אתם רוצים אחד או ששניכם יחזרו? שמישהו כבר התחיל לעבוד. מה אתם רוצים? שנינו נחזור. אוקיי, יאללה. וכמובן הטרוגלודיטים מקבלים הסבר שאנחנו עוברים דרך מי שחטף אותם. לא לדבר איתם, לא להתקרב אליהם, לא לעשות כלום שלא אומרים להם, כדי שלא יתקפו אותם. כן, אז במעברים שלכם אתם יורדים למטה בפעם השנייה, כשאתם באים לרדת, אחרי שהייתם מקומה 4, אתם רואים שבכניסה כבר אין טרוגלודיטים ביער שלהם פה, ואתם פשוט מובילים לעצמכם שיירה. כן. כן, את התינוקות נראה לי עדיף לשמור פורטבל הול כדי שלא יקרה להם משהו, אבל כן. אני לא חושב שהם יעזבו את הילדים בתוך... נרקו עם הילדים שלהם, נו, מה נעשה? כמה שאף אחד מהם לא יחטוף זפ, זה החיים. כן, אני חושב שאנחנו
בקיצר, זה תהיה שיירה, קיירו יהיה מאחורה עם המטאטי משגח שאף אחד לא מהם לא מתחזר. ואני מניח שכולנו כל השאר נעבור בשערים ראשונים חוץ מזה שקיירו בסוף. כך שאם זה ארבעה ראשונים, אחד מארבעתם נכתוב. אני אהפוך לסטגוסאו, ואז אפשר לשים את כל הקטנים עליי עם עוד מבוגר, שלא יכולים לגבות בדרך. לונה פארק. אוקיי, זה לוקח לכם כמה שעות לעשות את זה, כן. אבל עשינו דבר אתם, כן, אתם מעבירים ושחררנו שם את הגלדיטים. אנחנו ראויים מושכים. שירת לי לאברוס, לא, מכרנו דרמו שהוכיח את עצמו כמרושע יותר ממידנייט. היי, מכרנו אדם בעינויים ממושכים, ושאני אומרת ממושכים, ממושכים. אלפים חיים הרבה זמן, הוא יחיה הרבה זמן. כן. אנחנו לחלוטין פול ניוטרל. צד אחד, מצילים את כל השבט, מצד שני, דואגים לעינויים של מישהו, כאילו. אז אנחנו רואים ככה שיירות על גבי שיירות של טרוגלודיטים וטרוגלודיטים ילדים, וכמה זקנים, וכמה פצועים, וכשאתם אוספים אותם, אתם רואים שמאחת המערות יש איזשהו זקיף שנראה קצת דומה להלסטר, ויש המון המון רפש ואיכסה לידו, אתם רואים שחלק מהטרוגלודיטים לוקחים משם כמה דברים כשהם יוצאים, ו... בוא נחזור לזקיף הזה אחר. וזהו. שיר, תגיד... כאילו, אני יכול, אנחנו יכולים רגע דקה לדבר איתו? עם? עם הזקיף? זקיף זאת אומרת, ההפך מנטיף. כן. לא, אמרת שהבחור הוא שהוא... אתה מדבר עם הבוס שלהם? אז יש פסולת של איזה מזבח מאולתר על הזקיף. כן. שיר, תגידי לצ'יף שלהם שבזה שהצלנו אותם הם צריכים לתת דין וחשבון והיא מצביעה לעבריל. כן. את רוצה להיות מלכה או לא? You are the queen. אוקיי, אוקיי. You should act like the queen. דרך אגב, היא פה מ... המשפחה של השליטים של כל המבוך, אז בעיקרון אתם מוגדרים כנתינים שלה, אז אל תדאגו, היא נחמדה. הם מסתכלים עליה, הם כמעט פי שתיים בגודל ממנה, ומסתכלים עליה, היא בדודה שלה על הסתר? לא, היא מלפעה, אני אמרתי את זה. אבל כן, והיא גם מאלה שהגיעו לפניו, שניהם ביחד. גלגל דיספשן. גיידנס. גיידנס. רגע, יש לי נראה לי אינספיריישן? יש לי אינספיריישן אחד, כן. גם אני אמרתי איך עברית מגיבה כש... לבד, לא, עברית לא מבינה את זה. עברית לא מבינה את השפה. רגע, באתי לגלגל פרספשן בטעות, זה היה בסיים, הייתי לגלגל בזה. אמרתי דספשן. אוקיי, ערן, אני משתמש בסו... אה, דספשן. דספשן, לא פרסוויז'ן, דוד. דספשן. יש לך מזל. אחד כופר בה? אני... לא להיתקע! תפסיק להיתקע! השאלה היא שאני חושב שזה אולי כישלון, הבעיה היא שאם בלי שיש בסורסרי פוינט אני חייב לקחת את התוצאה החדשה. עזוב, קח את ה-19. ראית שגלגלת דאבל אחד בקודם. זה כלום, דאבל אחד. זה עוד כלום. אז את אומרת להם את זה, מסתכלים על אבריל כזה... דבר שני, אבריל נראית מרשימה, היא... דבר שני, היא... הנה כמו ברברי, זאת אומרת, היא לא לובשת הרבה, אבל זה כזה בעיקר להראות את הגופה וכל הנשקים שיש עליה והמבט החמור של I own the place ו... אוקיי.
אוקיי, מסכימים, אוקיי, זה whatever. אוקיי, זה נשמע כאילו הם מכירים בעובדה הזו? גרגל אינסייט. תעשה אינסייט. אינסייט. כן, אני... סבבה, I will roll inside. אם הם צריכים צ'יף מול על הכתר, אין בעיה, אבריל תרביץ לאיזה צ'יף שהם רוצים. כנשאיר כזה מגרד את הראש כזה ונסה לחשוב, מידי, תביא לי עוד פעם, אתה לך חושב שזה שלך. קדנס. אני לא יודע מה קורה בצ'אט. אולי רואים את זה לפניי. אוקיי, אני רואה. לא, הגעת אחד אחד. אחד אחד. אה. פשוט אין לי שתמיד. 17. את בטוחה שהם לפחות לא מתכננים לבחון את זה כרגע. זאת אומרת, בשביל טרוגלודיטים, כמה שאתם מכירים, זה ידרוש יותר מאשר להגיד היא אחראית פה, אבל אתם עוזרים להם והיא נראית משהו באופן כללי, אז הם לא מתכננים לבחון את זה כרגע. אז אין לי... אז בעיקרון, הדברים הפורמליים אני חושבת יגיעו מאוחר יותר, רק כשתהיו מוכנים, וככל נראה אם יהיה לכם בעיות אתם צריכים לדבר איתה בעתיד, או אם, ואם היא צריכה היא תדבר איתכם, אז רק תהיו מוכנים לזה. אלא תוסיפי שאלה לסוף לאפילוג של המערכה של האם אבריל מגיע לבקר את הנתינים שלה בכל מקומות השונות. שהיא תצטרך לעשות שיפוצים ולהזיז דברים. שימי, שיר רגע, שאת לא יודעת, אם יש להם בעיה, תפנו אליה. השאלה אם שיר מסבירה לאבריל הזה, את מה שהיא אמרה. היא כנראה כזה תסיים, יופי, סיימתי. אז אחרי רגע, אבריל, זה מה שאמרתי להם. בעיקרון, אמרתי להם שאתה שליטה ושאת בעיקרון מי ששולט פה ושהיה וש... אפשר לא עם הדודה של אליסטר, אז הסכמתי לזה, ואני חושבת שכנראה... זה לא משנה עכשיו, אבל בגדול מסכימים לזה שנכון לעכשיו הם לא הולכים לבדוק את זה לעומק, אבל צריכים להוכיח להם שאת באמת השליטה מאוחר יותר. ואמרתי להם שאם יש להם בעיה בגלל שהשליטה הם צריכים לפנות אלייך, כי זה ככה זה פועל לפי מה שאני יודעת. כדאי אולי ש... בסדר, נכון? אבריל, כדאי אולי שתתחיל להרחיב את אוצר המילים שלך ותלמדי את רגולודיטית, כמעט שהם לא מדברים. ואת חושבת שאת צריכה לסחור מתרגם או משהו? או ללמד אותם לאט לאט מדוברת. כן. למה שאתה באמת מדוברת? אני לא גם עדית כבר. את צריכה לסחור מתרגם שיבוא וילמד אותם גם עדית ולשלם לו על זה. שתלמדי אותה מה? אני לא רוצה את זה, אבל ריין הוא ליזרד פוק והוא יודע גמדית והוא יכול לסבור את הריח שלהם. תמורת סכום סמלי הוא יכול לבוא ללמד אותם גמדית. הבעיה היא שליצור קשר עם ריין זה בעייתי. חוץ מזה שאברוס יכול לשלוח לו סנדינג. כן, יש סנדינג. כן, סנדינג. אוקיי. אז טיפלנו בזה, טיפלנו ב... שמתי אתכם במערה שלהם, יש לנו עוד איזה רבע שעה. האם אנחנו רוצים לחזור לסיים בזוג הנערים, או נשאיר את זה להזדמנות אחרת, כי קיירו רוצה להביא את זה מידניים והיא רוצה לעזור. אוקיי, חברים, נראה לי בואו נלך לקומה השישית, נשב בסאונה, כדי שקיירו ובידניים תוכלו לעשות את הקרב שלהם. אני אנוח בכיף בתוך הסאונה, וזהו. שנייה רגע, איזה קרב, על איזה קרב מדובר? אני לא ידעתי שיש קרב. אתה אמרת שאתה רוצה... האם אתה רוצה לדעות שלנו? אני חשבתי אולי על משהו אחר שאני... בכל מקרה אני אמרתי, אני רוצה אולי לדבר עם כמה מהחברים כאן בנפרד לצורך העניין הזה. יש כאן כמה דברים בהתנהלות שלך מידנייט שאני חושב שהם לא מקובלים. זה חתול! על מי לא מקובלים? עליי מקובלים? כן, אבל לאף אחד לא באמת אכפת מזה שעלייך הם מקובלים מידנייט. אז אל תבוא על זה, תבכה לי שאני לא אכפת לי ממה שמקובל עליך. מידנייט.
אני מבין שאת חיית רוב הזמן לבד עם באיזושהי טירה עם איזשהו פסל מסוים, וגם הוא כנראה לא כל כך הצליח לסבול אותך במהלך התקופה הזאת, אבל את צריכה להבין משהו אחד, את עכשיו מסתובבת עם קבוצה של אנשים. אם את רוצה באמת שאנחנו נעזור לך, שני הסמריאן חצי, אין פה בן אדם אחד. אבריל, יש לי, קחי, יש לי תירס קלוי, בואי נצפה בזה. אוקיי, אני רואה שאת ממשיכה להתחכם. את לא באמת מנסה להבין איפה הבעיה שלך, אני מבין. מה הבעיה בדיוק של מה שמפריע לך? זה שאומרים לך מה לעשות, לחשוב בצורה הגיונית, לקבל... קודם כל, בוא נתחיל בעניין. מהתרבותית שלו שלך. קודם כל, אני מטיל עליה הולד מונסטר. לא, הולד מונסטר יעבוד, הולד פרסון לא בטוח. אני מטיל עליה הולד מונסטר, יאללה, זרוק לי וויסדום. הולד פרסון או הולד מונסטר, תחליט. אה, רגע, זרקתי את הלא נכון, חכה רגע. הולד מונסטר, נו, תטיל וויסדום, זה מונסטר, לא יודע. אני זרוק, לא, הוא רוצה את זה נכון, אני זרוק את זה נכון. כן, אני הופך לוויילד שייפ ובזה התפטרתי מהולד פרסון. לא, אתה לא, אתה לא יכול להפוך למשהו אם אתה בכל... איך, למה? מה הוא הייצב דורש, שחר? בונוס אקשן. וויל. בונוס אקשן, נכון. לא, בונוס אקשן כתגובה, אבל הוא יכול וויל, הוא לא צריך סומת. אוקיי, זרוק לי וויזדום. פארלייז, אני חושב שאומר שזה... you can't take any actions. כן, אז אם you can't take actions, אתה לא יכול לעשות וויילד שיפ. אוקיי, מידנייט באמצע הדיבור של הקופט. אני עכשיו מסתכל עליה בשיא הזעם. או, זה הרבה יותר טוב. עכשיו תקשיבי ותקשיבי. אפריל, אפריל, שכחנו הקשר הטלפתי. עכשיו תקשיבי ותקשיבי לטוב. מידנייט, אל תגרמי לי לעשות משהו שאני לא רוצה. תשתקי ותקשיבי עכשיו. ואתה אלם, תפסיק לעשות מטה-גייב. זה לא מטה-גייב, כשהוא שצריך עושה כיף בזה. קיירו, אני מצטערת. שתקי כבר. בכל מקרה, מה שאני מנסה להגיד לך, קודם כל את צריכה ללמוד קצת לכבד גם אנשים אחרים, אם את רוצה שלמישהו יהיה קצת כבוד אלייך. ואם את רוצה שאנשים יעזרו לך במטרות שלהם, כי את כן, את מאוד שימושית, את עוזרת בכבוד, אבל את מתחילה לעלות על העצבים. עכשיו, את צריכה להבין שאת חלק מקבוצה, את כבר לא חיה לבד, אז... כדאי מאוד שתעשי את השיקולים שלך, אם את עדיין רוצה להיות חלק בקבוצה. מי נעשה עוד וויזדום סייבינג טרו? חותר באמצע השפיל הזה היא משתחררת. היא מסתכלת עליך? סיימת או אתה רוצה להמשיך לחתר? אני רואה שזה לא עוזר, הבנתי. אני באופן אישי... מתחיל מאוד למעט לי ממנה, מספיק שהיא אמרה שהיא ועודתה בזה בפני כולכם כאן שהיא יכולה למכור אתכם תמורת ההבטחה הכי קלושה שיש. בנוסף היא גם חסרת כבוד לחלוטין. אני מתחיל לחשוב אם אנחנו בכלל רוצים אותה איתנו. זה מה שאני רוצה להגיד. אבל הרבה אומרים דברים. כמו שאני אמרתי שאני לא אהרוג אף אחד מכם, גם אם תנסו להרוג אותי, אז... זה לא משנה. שיר, זה העניין, זה עניין של כבוד. אם אני מנסה לדבר איתה והיא מדברת לי באמצע המשפט, או שהיא מנסה לצחוק עליי בזמן שאני מדבר עם אנשים אחרים, זה התנהגות שהיא לא מקובלת בעיניי. בסופו של דבר היא לא פוגעת רק בי, היא פוגעת בכל הקבוצה ברגע שהיא עושה את זה, וזה מה שהיא לא מבינה, אין לה חשיבה קבוצתית. היא חושבת בסופו של דבר בעיקר על עצמה ועל הרצונות שלה. היא מאוד אנוכית, מתנשאת, ואין לה טיפה אחת של אמפתיה, או של טקט. אבל היא מביאה לנו אוכל ושומרת עלינו חיים ועוזרת לנו. עד עכשיו היא הוכיחה את עצמה יפה מאוד. מה שקורה זה רק שהיא מעצבנת כמו חתולים, זה למה יש לי כלבי בלעות ולא חתולים, ולא חתולי בלעות בבית. אני עדיין חושב שיש דברים מסוימים שהיא עוברת בהם את הגבול. וואו, אם עדיין הייתי יכול להקריב אותך, וואו, 9 נשמות, 9 נשמות. רגע, אתה אומר שעכשיו כשמפגשים עם הבוס שלך אתה רוצה לנסות להקריב אותה, או שאני מתבלבל? לא, אני רק חושב שזה יכול להיות מאוד נחמד אם זה היה אפשרי, אבל
אבל אני בניגוד אליה, כן שחקן קבוצתי. קיו, אני מאמינה בך שתצליח לעשות את השינוי הזה בך ולהגיע למצב הזה. אני... אתה חושבת שאתה עושה שינוי נפלא, ואני מאמינה בך. מידע היא מסתכלת על... עכשיו ששתקתי לי 30 שניות, זה 30 שניות. נראה לי 30 שניות. טוב, אז תשתוק מידע. מה? תשתוק אז עכשיו, כשאת מדברת. לא, לא, קיירו. אני מבינה שיש לך קונספטים שקשה לך להפנים. אחד מהם שכנראה בגללם אתה התחלת עם כל המצב הזה, זה... החיים והמוות בידי הלשון. אם אתה מכיר את המושג. אני חושב שאולי אתה מכיר אותו. עם הדראו אתה צריך להתנהג בצורה מסוימת. אתה לא יכול לשנות אותם, אתה לא יכול לשנות, לא להכיר את התרבות שלהם, ואתה לא יכול להראות חולשה או טיפשות. אי הבנה של התרבות הזאת היא מראה לחולשה אצלהם. אם אתה לא משחק לפי הכללים שלהם, הוא מראה לחולשה שלהם. ואיך ששמת לב למי שמכרנו היום ואיך הם התייחסו אליו, הדבר האחרון שאתה רוצה זה לראות חלש. They tolerate us in their present, בגלל שכנראה הם ינסו משהו, אנחנו ניקח הרבה מהם איתנו. לא בגלל שהם אוהבים אותנו בשום צורה שהיא. או שהם סובלים אותנו, אוקיי? כל ההתנהגות שלך, של אני מתוחכם, אני עוקצני, או סנוב, או כל המגננות הפסיכולוגיות שאתה משתמש בשביל להרחיק אחרים, כי אתה מעדיף לא להיפגע מהחברה הכללית, לא מתאימים בשלב שאתה מדבר עם הדראו. בגלל זה ניסיתי לגרום לך לשתוק, לא בגלל שאני לא... חושבת שאתה צודק, הם עם דביל לחלוטין, אבל עדיין הם הרבה, הם משתמשים בקטלניות, וכל עוד אבריל לא נקטע את המבוך מהם בעזרת מטאטא גדול, אנחנו צריכים לסבול את הטיפשות שלהם. לראות חולשה זה דבר קטלני מאוד. למרות שאתה חושב שאתה חצי אל או בדרך לשם, אתה לא רוצה להסתבך עם הדראו. אוקיי. עכשיו, ההתנהגות הנסטי מנקבה לזכר נתפסת אצלהם כמשהו נורמטיבי ורצוי. אל תיקח את זה אישית. רצוי תמיד, תלוי את מי שאתה שואל, אבל נורמטיבי כן. כן. אל תיקח את זה אישית. אני לא אוהבת אותך אישית, אבל אני לא אתנהג אליך ככה אם לא היה צריך. אל תאיים על נקבה מול דראו. אני צריך לשים אותך במקום. עכשיו, מי רוצה ארוחת צהריים? דרך אגב, שחר, קיירו, הבעיה שלי הייתה פשוט שחשפת... אני קורא שניסינו להוציא ממנו פרטים, ואז התחלת להגיד לו מי אנחנו עובדים. אני לא אמרתי... מסרת בצורה חלקית. אברוס, אני לא מסרתי לו שום מידע שיכול להשתמע לכיוון זה או אחר, אני מאוד נזהר ממה שאמרתי. אתה חשפת מידע נקודתי. כן, מסרתי מידע נקודתי עלינו. אתה רואה לנכון שזה חושף משהו? לא, אתה נותן לו מידע והוא לא נותן לך כלום בהחזר. וזה מראה לחולשה. אני ניסיתי להגיע לשם לפני שאת התפרץ לדבר. אתה קודם לוקח, אחר כך אתה נותן. אתה בעמדת כוח. אתה לא נותן בשביל לקחת. אתה לוקח ממנו, אתה חמישה, שישה אנשים, יש לך יתרון אסטרטגי, ניצחת את כל מי שנמצא שם, הוא בנחיתות מספרית וחולשה, הוא עונה לך, לא אתה לא. אנחנו חמישה אנשים ושתי
שלושה יצורים. רגע, אז מי זה? זה שני מטטים ו... אחד פוט אבל הול. בעצם היה השט של קאיו. גרוע, אין לי שטים. לא, לא, רגע, זה לא הסלט שדיברנו אותו לפני שם? מי זה? הוא משנה צורה פשוט. אני פשוט ראיתי את הפרק של שירה שהם נמצאים באיזה מקום וכנראה. אני רואה סימנים חמים במפה. חמישה, אבל אנחנו פה ארבע, אז מי זה מי יכול לכם? אוקיי, את מבינה את זה שבנקודה אבל שדיברנו איתו לא היינו בשום סכנה, כן? It's not a point. מה זאת אומרת שום סכנה? אתה מתעסק עם הדראו, אתה יודע שתצטרך, הוא ימשיך להתעסק עם הדראו? הוא ימשיך לספר עלינו לאחרים אם אנחנו עובדים איתו או נגדו? אתה צריך לדבר בשפה שלהם. אתה לא מדבר לפני או מתפרץ לנקבה במילים, באמצע המשפט. אתה לא מוסר מידע לפני שאתה לוקח משהו. ואתה לא מאיים על נקבה אחרת. ואם תעשה את זה מול דראו, אחד מהם, והיא מצביעה על שיר ועבר, תצטרך לשים אותך במקום. כל היום היה טלפתי. הוא לא שמע את זה. מה it's not the point? את רוצה להגיד שהדראו גם יודעים לקרוא מחשבות? לא. אבל א', לא שמתי לב שהוא טלפתי. הוא יוצא, נניח, צידה. מידנייט רוצה כאילו, אתה רואה אותה, היא מתוסכלת ממך. אני ארשום לך אינפורמציה על דראו, אתה מבטיח לקרוא עליהם לפחות? פיין. אוקיי. מידנייט, תביא גם לי מהאינפורמציה הזו, כי יש שמעת את אנחנו מדברת, אבל פחקתי הרבה. בכל מקרה, אני חושב שזה מספיק דיבורים להיום, שלכם המשך ערב. אנחנו עברנו כמה שעות, כן, אחר צהריים כזה. בקומה רביעית עם זירו פלאנס פורוורד, כי עשינו את כל מה שרצינו לעשות. יש לנו רגע, מה עם הפסלים? אנחנו עושים את זה או לא? אנחנו לא נשחרר אותם או לא, אני לא יודע, זה לא יגור עשינו. אני רוצה לסיים עם כל הדברים של קומה 11 עכשיו, כדי שנעבור פעם באה לשם. שלום, צ'אב. אתם רוצים לשחרר אותם או לא? אני לא יודע אם זה שווה את המאה זהב. זה מסתדר לנו, כי אם נחזור לקומה עשירית, היא תטלפרט אותנו אליו. היא לא יכולה. היא יכולה לטלפרט. נחליף, ננסה להחזיר אותו לאבן. אם זה יצליח, יש לנו גייט הביתה. אם זה לא יצליח, יש לנו גייט הביתה, ונתקן את השלוש ל-10 בגייט. אוקיי, בסדר גמור, אני אצטרך את המאה זהב שלך. אוקיי, תסבירו לי מה התאריך. פסל של בחור. של הבחורה קודם. של הבחורה. של הבית, כן, לבחורה. השתגרות אל הבחור? להפוך אותו חזרה לבשר. אם זה עובד... הלכתם חזרה לפסל שלה? כן. כולכם נגעתם בה? לא, אנחנו נחזרים לפרוטוקול הול, עושים פרסטיטיישן כמסריח, מתגעים אליו, לבחור. כן, כי אנחנו עדיין לא יודעים אם כולם יכולים להשתגר או שיש הגבלה. כן. אנחנו לא רוצים לבדוק. כן, אז כולם בפרוטובול הול, חוץ משיר. כן. משתגר, אז היא עושה את זה. אוקיי, אז כולם בפרוטובול הול, שיר נוגעת בו גם כזה אפקט של אפרייט מהרי פוטר, ואת מופיעה בצד השני ליד הפסל שלו. אוקיי, אז שיר, את רוצה להסביר לו? אוקיי. אדוני, הדראו עם המאהבת, הדראו שנמצאת שם בערך. דרנל, דרנל, זה שמה? דרנל והאהובה שלך. כן, אז האהובה, אני מצטערת.
יש לי פה בחור נפלא שיודע להטיל לחשים חזקים ורוצה לנסות להפוך אותך חזרה מאבן לרגיל כדי שנוכל להפגיש ביניכם. אתה מסכים לזה? נראה שהוא חושב על זה לרגע ואז זה יעבוד? אנחנו לא יודעים. מייבי? אוקיי, וכזה כמה שהוא יכול בתופס כזה לעמוד ישר מוכן to take it. אוקיי, אז קארו עומד מולו, מסתכל עליו, הוא פותח כזה בספר בעמוד הנכון כזה. אתה מטיל Greater Restoration. ואני מטיל Greater Restoration, אני פשוט לוקח את האבקת יהלומים הזאת ששווה 100 זהב, מתחיל לפזר אותה ככה עליו בזמן שאני כזה מלחשש, למדע! וזורק את זה עליו ומטיל את זה. Greater Restoration זה touch spell. אוקיי, אתם רואים את זה ככה, הוא מחזיק את השק של הדיימונד דאסט, הוא ככה בא להטיל את הלחש, ותוך כדי שהוא בא, פחות באמצע הלחש, הוא בא לגעת בפסל, הוא נוגע בו, וכולו נעלם ומתנדף. עכשיו השאלה אם הפסל הופך לאנושי, אבל כשהוא מתנדף. לא, הוא לא סיימתי את הלחש, אל תוריד את הספל שלו. אנחנו צריכים למצוא לו לקנות דיימנשנל שקלס. וקיירו עומד עכשיו מול הפסל שלה. אירן, אני רוצה אבל להגיד, אני רוצה כאילו to argue the spell is instantaneous ברגע שאתה נוגע בו. The spell is instantaneous, כן, but you need to... אוקיי, if the spell is instantaneous, אתה צריך לגעת מלכתחילה, ברגע שאתה נוגע בו, אתה נשאר בצד השני. אתה לא יכול להגיד את הקסם ואז לגעת רק כדי לשחרר את זה? לא. לא, אז... רגע, אירן אומר שהשיגור מתרחש לפני המגע. לא, ברגע שאתה נוגע, זה קורה. אוקיי, אז זה היה לפני שהספקתי בכלל להטיל את זה, אני מניח. כן, אם זה instantaneous, באמת לא ראיתי שזה instantaneous. אז זה קרה לפני שבשביל הספקתי להטיל? כן. כן, אם אני טועה. כן, אז הוא אמר לא איבדת את היהלומים אפילו. כן, זה instantaneous, זה one action, אז ככה, אתה בא ככה, מביא את הזה, מביא את זה, אוקיי, here we go, הוא מתחיל ככה, הוא לקח לנשימה לתת ללחש, נוגע בפסל, נשאר בצד השני. אוקיי, אז כשאני מול הפסל השני אני רגע נוגע, ואני מניח שאני משתגע חזרה? כן. אוקיי. I have planner binding. I have that spell. אני צריך להכין אותו. ואולי 1,000 מטבעות זהב. אני די בטוח שפלאנר binding הרבה יותר מדי. יואל. It's overkill, אתה אומר? פלאנר binding. כן, remove curse, זה touch. גם שתדעו. אנחנו... אני מנסה לעשות משהו, אירן. כן. וזה לא יפעל עליו. תגיד, אני מנסה לשים את, להגיד למלי החתולה שלי, מלי, תנסי לגעת ביד שלו, ואם את משתגרת, אז פשוט תגיעי בפסל של היד השני ותחזרי. היא עושה ככה פעמיים והיא אצלך. כן. זה גם נכון. טוב, אז אני שולח את מלי לשבת לו על היד ואני רואה אם היא משתגרת. גם, בשנייה שהיא נוגעת בו, נשבת פנימה. אוקיי, טק טק. יאללה, נחזיר אותה. איך אתה, וואו, איך אתה מסתיר את הדבר הזה, אוקיי? זה משהו שיהיה צריך לעשות, אם אפשר אולי לעשות לו אולי דיספל מג'יק, אבל אם דיספל מג'יק יעצור, טוב, מה דיספל מג'יק בכלל יעצור? אני יכול לנסות לעשות לו דיספל, כמה וכמה, עד שזה יפעל. השאלה היא, מה יקרה כשאתה עשי דיספל? את יודעת, אתה יודע מה יקרה? רגע, אתה יכול אולי... בוא נעשה את זה מחר. יש לי איך לעשות את זה, בוא נעשה את זה מחר. רגע, אני רק מנסה לחשוב. אירן, אני יודע מה יקרה אם עושים עליו דיספל מג'יק על הפסל הזה? גלגל הקנה. אוקיי. אני אעזור לך. כן, אני אשמח לבוא וגם לחשוב על זה. אוקיי, אז... מוצא דיון. מג'יק סירקל גם לא יפעל. אוקיי, אז אני כבר אמרתי שאני חושב את זה כי אתה לא עושה את הכלום, אז אני כבר זורק אדוונטג' וגיידנס. האפקט הזה, כמו שאולי עבר סיפר לכם קודם, הוא לא
נורא מסובך, אבל הוא לא סטנדרטי, ולכן כנראה שדיספל פשוט לא יעבוד, כי האפקט כבר קרה. לא, זה של השיגור, רק השיגור אנחנו. שאלתם לגבי השיגור? כן. זה לא... רגע, רגע. קלנו את המומחה. לא, שנייה, תן לי רגע לחשוב על זה, זה שאלה טובה. אני יכול להטיל... אפשר להטיל לחשים דרך טאץ' פמיליה, נכון? כן. יפה. אני יכול לזמן פמיליה. גם לי יש פמיליה. אקסטרה, לי יש שני אופציות. אוקיי. ולגעת בשניהם בו זמנית? לא, אני מטיל את הלחש, אוקיי? תוך כדי שהפמיליה נוגע בשניהם. באחד מהם בסוף הוא יגש שאני אסיים את הלחש, והוא יהפוך אותו לבשר. איזה... העניין הוא לפי מה שהבנתי מאירן... זה אינטרסוריה. כן, אבל אירן אמר איך שאתה נוגע, זה שם משתגר. כן, שהטלפורטיישן, בוא נגיד, זה האור, תנחש שמסביב לאור יש אורה, ואתה נוגע באור, אתה משתגר, לא נגעת לאור. זה לפי מה שאני הבנתי מה שאירן... לא, לפי מה שאני הבנתי מאירן, אתה נוגע כאילו באור עצמו, אבל אתה צריך קודם לגעת בו ואז להטיל את הקסם. אתה לא יכול להטיל אותו ואז לגעת. אנחנו צריכים למצוא קלריק רמה 11 ולהטיל פורבידן. חכה רגע, אירן, אתה חוזר אלינו עם הספל. אוקיי, כשאמרנו קודם שלנעול רוחות, נשמות, דברים כאלו, זה כנראה לחש בדרגה, משהו בדרגה גבוהה, לא סטנדרטי, אבל לפי דעת אברוס, דואבול. העניין של הטלפורטציה לא מוכר לכם בכלל, לא ראיתם שום דבר כזה שפועל ככה, ולהערכתך הכי טובה, זה כנראה איזשהו אפקט מיוחד של הלסטר. יש רעיון גאוני, חבר'ה, מה הגודל של הפסל? אירן. הוא לארג', הבסיס הוא איזה, הוא עצמו איזה 6-7 פיט והדמויות בגובה הם 8-9-12. רגע, אילם, we can shriek items, right? כן, אם האייטם מוגדר כאובג'קט יחיד, אתה יכול עם רדיוס להוריד אותו סייז קטגור. יפה, זה אומר שאנחנו יכולים להפוך אותו מלארג' למדיום, לזרוק אותו לפוטאבל הול, לשים אותו אצלנו למעלה בבית, ולהשתגר בנים! אני חושב אבל שהפסל אמר שקרה כנראה משהו למישהו שניסה להרים אותו. הוא אמר שהוא לא... למישהו שניסה להוריד אותו. אם הוא נגע בו, הוא השתגר הרי. כן, אז יש בעיה בלהרים אותו. נכון. I cast reduce. יש לך עכשיו מוכן רדיוס? אתה רוצה אבל להרים אותו. אנחנו נפתח את הפורטבול הול, ואיך זאת הרגע? אפשר לדחוף אותו עם הקריאה או משהו. אירן, האם אפשר להשתמש בפדרפול על הפסל כשהוא נופל לתוך הבור כשדוחפים אותו יבקל כדי שהוא לא יחטוף נזק? זה פסל, הוא יהיה בסדר. אתה חושב את זה. רגע, אתם שואלים הרבה שאלות. אוקיי, הטארגט של פדרפול הוא 5 falling creatures. 1 falling statue? אני חושב שזה יהיה בדבר הזה מוגדר כקריצ'ר או כאובג'קט? זה אובג'קט, זה אובג'קט. כמה הוא כובד? נגיד אני אקשור אותו, אני מחזיקה קצה, דוחפת ואני אוכל להוריד אותו בהדרגה. אוקיי, you can reduce objects. כן, שזה מאוד משעשע לעשות רדיוס על דלת. אבל מישהו הכין את הלחש הזה? יהיה לי אותו מחר. יואל אמר יום, כי במידה פשוט אנחנו יכולים לישון בחדר. איך יהיה לך אותו מחר? אנחנו הולכים לישון בבית שלי וחוזרים, יש פה גיל שמביא אותנו עד לפה. It is not a druid spell. רדיוס זה כן druid spell בתשע. שאישרת, הבת של הלחשים. אהה. למה הם לא מדכנים את זה? אם לא, כן, יש לנו קוסם. אוקיי, בסדר. אוקיי, אז אתם עומדים מהצד שלו, מטילים עליו רידוס,
לוקחים חבל, מושכים אותו ומורידים לאט למטה. מורידים לאט. Its weight is reduced to 1/8 of normal. זה עדיין כבד. ואתם צריכים אנשים, ויש לנו גם טרוזאוס, ואתם צריכים לרוקן את הפוט, את הפוטבול הול, אחרת הוא ישבור הכל. אנחנו יודעים, גם ככה אנחנו מחר צריכים לרוקן אותו, כי אנחנו אמורים להכניס את כל המחלה. אנחנו עושים עצירה בבית כדי, אנחנו מגנים את כל הדברים. אז אתם חוזרים חזרה דרך הפו, דרך השער למשל מידניט, נשארים שם לילה, הולכים לנוח שם, בוא נסגור את זה כאן. תגידו לי מה התוכנית כשאני אוכל להבין איך זה עובד, ואנחנו נעשה זה במקרה שבא. ולעשות משהו שיגרום לזה לא לעבוד. אני לא אנטגוניסטי, אוקיי? אני לא מבין את הקטע הזה, אני לא מנחה אנטגוניסטי. אני נסה, באמת, אני חושב על שלושת הדברים האלו בחשיבות משתנה, של האם זה כיף, האם זה הגיוני, והאם זה מסתדר עם העולם. השליטי כנראה לא, אבל נותן לנו פורטל, אנחנו נשבור אותו. וזהו, ואם שחקנים אומרים, אתה אומר, אוקיי, יש בחוברת בהרפתקה איך לטפל בזה. יש אפשרות איך לטפל בזה. אבל אם שחקנים אומרים, לא נעשה ככה, אנחנו נעשה ככה, ונגרום לזה לעבוד, אז אני אומר, אוקיי, בוא נראה אם זה עובד. אוקיי, המחרה שלנו היא לחזור לבית של מידנייט. אוקיי, אז אנחנו נסיים היום כשאתם נחים בבית של מידנייט. תעשו כולכם שורט רסט, לונג רסט, אני אעדכן את הקאונטרס. מידנייט מזמינה אותם לארוחת ערב אצלה בבית. ערן, אתה רוצה להגיד איזה שלוש פעמים לפי הסדר בדיסקורד מי חוטף את הסיג'לס? לא, אני לא אתך עכשיו, אתם עושים לונג רסט. אני כן רוצה לתקן בדף משלוש לעשר. שלוש מה עשר? בבית של מידנייט כתוב שלוש. נכון. צריך לתקן את זה לעשר. אוקיי. אוקיי, יפה. השאלה המשאלת היא איפה לשים את הפסל החדש? תחשבו על זה. אני מאוד אהבתי איך שאתה תגובה של הדראו לעניין של הטרוגלודיטים, שלה שהיא אפילו לא אכפת לה אם זה באמת מהבית השני או לא. לא, אבל זה כן מחליש את הבית השני. כן, ככה ציירנו את זה, אבל לא אכפת לה אם אנחנו דוברי אמת או לא, כמה אנחנו אמינים, פשוט שאני אהבתי שזה מאוד דראו לדעתי. אני רק מזכיר לך יואל, אם אתה מזמן את פמיליאר, אז מה שהיא שלחה להרפואל, פוף. לא, אני משתמש בווילד שייפ. ווילד שייפ פמיליאר. זה לא הלחש הזה, זה שני מקורות שונים של ווילד פמיליאר. רגע, מה זה הדבר הזה? למון... יש לי פיצ'ר של טאשה שדיברנו בזה שנקרא Wild Companion. Wild Companion, נכון. Use of Wild Shape. הבנתי, כן. הוא קאסט לפמיליה ספל. אוקיי, כן. עוד פעם, טאשה is cheating. לדרואיד היא הוסיפה לא מעט, זה נכון, מבחינת כלים. אוקיי, אז בזאת אנחנו נסיים, תודה למי שצפה, תודה לצ'אבס קווסט שפולווד, ונתראה בשבוע הבא, ביי ביי. ביי ביי. ערן? כן, תן לי רגע להשתיק, אוקיי, אתה יכול?